שמי זוהר ראובני, נולדתי בעמק יזרעאל, בקיבוץ שנקרא בזמנו קבוצת השרון, היום זה קיבוץ יפעת, ב-48. אני מהדור שנולד עם קום המדינה, וכשהייתי בגיל 1.5 שנה, המשפחה עזבה את הקיבוץ, הגענו למושב בית חירות, התחלנו את החיים מחדש. כשאני אומר התחלנו, אני הייתי תינוק, אבל ההורים שלי עמדו לפני משימה די מורכבת, לעזוב קיבוץ, לבנות את החיים, להיכנס למושב שיתופי, ופה גדלתי. בשכנות לנו נמצא מושב כפר ויתקין, ולמעשה הבית ספר והגנים היו בכפר ויתקין, ולכן התחנכנו במושב המפואר הזה שנקרא כפר ויתקין, ובסך הכל עברתי פה את הגן הילדים, את הבית ספר העממי. בתיכון עברתי ללימודים מקצועיים, עברתי לאורט נתניה. באורט נתניה למדתי כ4 שנים. בסך הכל גמרתי שם ציונים גבוהים, הייתי נחשב לתלמיד... אתה מראש הרגשת שיש לך גישה טכנית. כן, זה סיפור. שאתה נמשך על זה. טוב, אז אני חסר. אבא שלי היה מרכז המוסך של מושב בית חירות, ואני מילדותי עבדתי בתחום הטכני. יש לזה ביטוי להרבה דברים שאני אדבר עליהם בהמשך. וגדלתי עם הרבה ידע עוד לפני שהגעתי לבית ספר אורט נתניה. אני חושב שאני הילד היחידי בארץ שביקש לבר מצווה מתנה רתכת. אבל אני ידעתי את העבודה וידעתי אותה מבפנים, והנושא של טרקטורים ומיכון חקלאי היו מאוד בדמי. ולכן כשהגעתי לאורט נתניה, בסך הכל נחשבתי שם לתלמיד טוב, וגמרתי את הבית ספר עם ציונים טובים. הייתי אפילו מצטיין שכבתי בכיתה י"א, מה שלא כך מתאים לי. ובאיזשהו מקום, כשהגעתי לצבא, אז לא היו לי הרבה ברירות. היה לי חלום על קורס טייס, והיה לי חלום על סיירת שריון. וכשהגעתי לצבא אמרו, רגע, מכונאים אין לנו, ושלחו אותי לקורס מכוני טנקים מסוג שוט מטאור היה אז. רק שתבינו, הקורס היה 12 תלמידים, 12 חניכים בקורס. 4 מאפיקים, 4 מאורט נתניה, 2 מסינגלובסקי ו2 מהטכניקום גבעתיים. זה היה מבנה הקורס. אנשים מקצועיים אחד, וגם החיים הוכיחו שזה ככה, כי אני נפגש איתם, הם בהחלט הצליחו. היה קורס מאוד איכותי, והחלום שלי להגיע לסיירת שריון נעלם. הסבירו לי שלוחמים יש ומכוני טנקים אין, אבל נשאר אצלי בראש באיזשהו מקום. ואז שגמרתי את הקורס, נשארתי להדרכה. תוך כדי הקורס, עם גמר הקורס, פרצה מלחמת 6 הימים, ואני סופחתי לחוליית חילוץ של חטיבה 7, עם רב סרן חיים רזון, מי שיצא לו להכיר את האיש המיוחד הזה. ואנחנו היינו בצומת רפיח ובג'ירדי, והתעסקנו בחילוץ של טנקים וחילוץ נפגעים וחילוצים די מורכבים. שמאחר והתגייסתי לצבא, עוד לא הייתי בן 18, אז המציאות הזאת של המלחמה פגשה אותי בגיל צעיר. הייתי לפני 18.5 וכבר הייתי בעניינים, כמו שאומרים. יצא לי לראות את חטיבה 7 מקרוב על כל אזורי הקרבות שלה, ואז חזרתי לבה"ד 20, זה בסיס הדרכה, ואמרו לי, אתה חניך מצטיין של הקורס, אתה הולך להדרכה. איך עברה עליך התחושה של 6 הימים? היה לך קשה נפשי, הרי נתקלת בטנקים שנפגעו, עם כל ההשלכות של זה. איך היה לך הרגשה הכללית? היה לי קשה, אבל מצד שני, כל החינוך של השנים שלי, ידעתי שאנחנו בונים אותנו לרגע הזה. זאת אומרת, לא בא לי בהפתעה הקטע שלנו. אני זוכר שבתיכון היינו בטיול של בני המושבים. שהיו שם עוזי דיין ואלי קרון וכל מיני חבר'ה, שאחר כך לימים נהיו כל מיני אלופים בצה"ל. ואני זוכר שישבנו בקורזים, שזאת הייתה יחזות נחל של בני המושבים,
ומוקי בצר, כל החבורה הזאת, והם אמרו, אתם רואים את הגבוהות האלה לגולן? אנחנו נלחם עליהם. אני מדבר איתכם על שנת 64, 63, הרבה לפני 6 הימים. זאת אומרת, ידענו שאנחנו בונים אותנו גם שאי פעם יבוא יום שאני צריך לתת את זה, ולכן לא הייתי באיזושהי הפתעה מוחלטת ב6 הימים, כאילו מאיפה זה נפל עלינו. היה לי ברור שזה תפקידנו, ולכן גם לא הייתה לי איזו בעיה של שוק או משהו כזה. המפגש עם הכלים הפגועים ועם פגועים ועם אנשים ועם פצועים הוא מפגש קשה, אבל גם זה באיזשהו מקום הרציונל עובד מאוד חזק, ואתה מהר מאוד מבין מה אתה צריך לעשות בסיפור הזה, ומחר ואתה עסוק אז אין לך זמן למחשבות, ואת זה פגשתי אחר כך כעבור שנים ב6 הימים ביום כיפור בצורה הרבה יותר עמוקה. אבל אני זוכר אפילו קוריוז, שכשהייתי, אחרי שהמלחמה נגמרה ב6 הימים וכולם חגגו את הניצחון וזה, אז אנחנו קיבלנו משימה עם הרב צמל, הרב של יסוד שריון, ללכת לאסוף נפגעים מהטנקים, ממש. הגיע חבר'ה מהרבנות הראשית וחבר'ה מסיירת שריון, ואנחנו עם הטנק חילוץ, והתחלנו פשוט לאסוף. ואני זוכר שזה היה הדבר האחרון שרצינו לעשות, וסננו את זה. כולם חוגגים, ואנחנו מתעסקים בחולות של אל-עריש, שמחפש שאריות של חברים שלנו או לוחמים של צה"ל. ועד בוקר אחד הרב צמל, שהיה רב סרן, אמר, חבר'ה קדימה, ואני עם הפה הגדול שלי זרקתי לו בתור בדיחה, חבר'ה קדישה. הוא הסתכל עליי ככה ואמר לי, נדבר על זה, וכל החבר'ה מסביב אמרו, תגיד, אתה השתגעת? אתה טוראי, זה רב סרן. מה אתה תחטוף אותה? ואמרתי, מה לעשות? אמרתי. בערב, אני רואה ברשימת שמירה, שאמרנו בזוגות, אני רואה בשמירה מופיע הרב צמל וזוהר ראובני. אנחנו זוג בשמירה. אמרתי, הנה הוא הולך לעשות לי משברך. ועליתי לשמירה, והרב, בגדולתו אני אומר, הוא הסביר לי כמה חשוב להביא חלל לקבר ישראל. הייתה לנו שיחה מאוד עמוקה כל הלילה על הסיפור הזה, בצורה מאוד אבאית, בצורה מאוד ערכית. ואני התנצלתי, אמרתי לו, תשמע, לא התכוונתי לפגוע, זה, אתה יודע, חוש הומור וחבר'ה קדישה. ומאז נשארנו ידידים. אחרי שנים הייתי קצין בגייס, הוא עוד היה רב של הגייס, היינו מתחלפים ברכב, לא היה טנדר גלדיאטור ולא היו 7 בנות, אז הייתי נוסע בקרמל והוא היה לוקח את הטנדר. אבל באותה שנייה הבנתי גם את החשיבות של מה שאני עושה, ובכלל התחלתי להבין שלא חשוב מה שאתה עושה, כל עוד אתה על הקו הזה של התרומה, אתה צריך להבין שאתה עושה את הדבר הכי חשוב בעולם. באותה שנייה, הדבר הכי חשוב בעולם היה להביא חללים לקבר ישראל. נכון, זה לא בדיוק המקצוע שלנו, לא לזה הוכשרנו, אבל גם זה חשוב, וחשוב מאוד למי שקשור בזה. סתם סיפור קטן על המלחמה. יש לי עוד שאלה. איך היו השוטים מבחינה חימושית שהשתתפו ב6 הימים? השוט הוא טנק מסובך, הוא טנק שהורכב בשלהי מלחמת העולם השנייה, שהאנגלים בנו אותו מבחינה תכנונית יוצא מהכלל טוב, הטובה, הצריח, התותח, הכל מצוין, המערכות המכניות שלו, מאחר ולא היה זמן לפתח מנועים, לקחו מנוע של ספיטפייר, אותו מנוע של המוסטנג, הרולס רויס מרלין, התאימו אותו לטנק, ואחר כך התאימו לו קלאץ', ואחר כך התאימו לו גיר, והקטע הזה היה מאוד מאוד בעייתי. הדבר הכי חשוב זה צריך יכולת מקצועית גבוהה מאוד של הצוותים הטכניים. לא היה דבר כזה, מחליפים יחידת כוח. מחליפים קלאץ', מחליפים מנוע, מחליפים גיר, מטפלים בהיגוי. אתה היית טנקיסט, אתה מכיר את זה. בסך הכל הכלים זה היה מאוד מאוד אינדיבידואלי. ביחידות שבהם היה חימוש טוב ופיקוד טוב, כי גם חשוב מאוד מה המג"ד והמ"פים והסמ"ך נותנים דגש לזה, אז הכלים היו בכושר טוב. ב6 הימים, בניגוד ליום כיפור, מרחקי הנסיעה היו הרבה יותר ארוכים, כי הם היו בעצם מגבול הדרומי ניצנה, או מעזה לכיוון התעלה. יום כיפור היה לנו תנועה, קילומטראז' קטנה יחסית, ולכן היה יותר חשיבות שמערכות הצריח יתפקדו כמו שצריך, אבל גם על זה נדבר בהמשך.
וככה נגמרה מלחמת ששת הימים והלכתי להדריך, ואחרי 2 מחזורים של הדרכה הבנתי שזה מתחיל לשעמם אותי, וביקשתי ללכת לקורס קצינים, פנו אליי והסכמתי, והלכתי למבדקי קצונה, כל הנוהל המקובל, והלכתי לקורס קצינים, זה היה קורס ארוך מאוד, 11 חודש, כי זה היה גם הכנה של חודש, ואחר כך בה"ד 1, והשלמה חילית של 5.5 חודשים, קורס מאוד ארוך. חודש לפני גמר הקורס, קראו לי לאיזו ישיבה דחופה במכחשה, ואמרו לי, אתה נבחרת, אתה גומר את הקורס בשבוע הבא, אתה מקבל דרגות של סגן משנה, שזה היה בשבילי לא לחכות עד סוף הקורס, אתה לומד אנגלית, שבועיים אינטנסיבי, ואתה נוסע לאנגליה ללמוד את הבירים. אמרתי, מה זה הבירים? אמרו, קודם תחתום 3 שנים, אחר כך נגיד לך מה זה הבירים. אמרתי, לא חותם, תצטרכו להגיד לי. ואז התברר לי שהביר זה הצ'יפטיין, וחתמתי, ושבועיים אחרי זה האנגלים הטילו את האמברגו, ואני המשכתי בקורס רגיל עד הסוף, כשהנושא הזה אסור היה לדבר איתו עם אף אחד. יכול להיות שהייתי פוגש את חיים דנון בקטע הזה, אבל זה לא קרה. ובאיזשהו מקום, כשגמרתי את הקורס, אז כרגיל, היה לי קצת בעיות של משמעת, חצפויות, ולא גמרתי חניך מצטיין, לא שניסיתי אפילו, אבל גמרתי בציון גבוה מאוד, ומפקד הקורס אמר לי, תשמע, אתה לא פרצוף של חניך מצטיין, אבל היית החניך שלי. אתה יכול לבחור איזה יחידה בצה"ל שאתה רוצה. נותן לך את אפשרות הבחירה. ואני דבר ראשון אמרתי לו, חטיבה 7. חטיבה 7 הייתה בשבילי המודל, בסך הכל היו 2 חטיבות סדירות, 188 הייתה בהקמה, צנטוריונים, 6 הימים, 7. וקיבלתי, באמת הוא אמר אין בעיה, הגעתי לחטיבה 7, עוד באתי עם הכובע הירוק, וכל הזמן פחדתי שמאן לא אצדיע כמו שצריך, הכניסו אותי לבית סוהר, היו כל מיני אגדות, גורודיש ובניינים, והגעתי לחטיבה לרעיון, והיה קצין חימוש, קראו לו מרקו, הכיר אותי מקודם. הוא אמר לי, לאן אתה רוצה ללכת? אמרתי לו, הסיירת. הוא אומר לי, אבל בסיירת זה בעייתי. אמרתי לו, אני רוצה ללכת לסיירת. ואז הוא אומר לי, אתה יודע מה? יש בסיירת מ"פ משוגע, קוראים לו שלמה באום. כל הקצינים שם זה חבר'ה קשים. הקצין חימוש הקודם שהיה לפניך, העיפו אותו מעכשיו לעכשיו. אולי הוא יוכל לקבל אותך. הרים טלפון לבאום, כי בחטיבה, קצין חימוש של פלוגת ציור הוא כמו קצין חימוש הגדוד. הוא לא ממם חטג או משהו, הוא גם יושב במטה, הוא כאילו קצין חימוש של יחידה עצמאית. ובאתי לבאום לרעיון. זה אחד מנקודות המפנה שלי בחיים. כי בסך הכל הצבא שלי היה מרתק, מעניין, טכני, מקצועי וגם קרבי, אני גם על זה אגע. וכשהגעתי לבאום לרעיון, הוא התחיל ככה. עד היום אני הייתי הקצין חימוש הכי טוב בפלוגה הזאת. המ"פ אומר לי. אמרתי לו, עד היום? הוא אומר לי, אז אני אוהב כאלה שנותנים, רושמים צ'קים, צריך לכבד אותם. אמרתי, אני אכבד אותו. הוא אומר, טוב, בוא נדבר, יש לך פה 3 צוותי סיור, 4 טנקים בכל צוות, 4 ג'יפים, 4 נגמשים, 4 זחלמים עוד היו, 20 מילימטר, חבלני. ניסה למכור לי את כל הסיפור בשעה, לא הבנתי כלום. אבל התחלתי להיכנס, הוא אומר, היום יום רביעי, יום ראשון בבוקר יוצאים לתרגיל גדודי, התחלף פעם אחת, בעד ג'קי אבן. אנחנו עושים תרגיל, פלוגת ציור עם טנקים, עם הכל, הייתה פלוגה של ברוידה, פלוגת טנקים שסופחה אלינו מגדוד 77, 211 בזמנו. ניצן היה שם בין המ"מים, חנן אנדרסון. בקיצור, אנחנו... ואז שנגמרה השיחה, הוא אמר לי, עד עכשיו אמרת לך מה אני, ואמר לי, יש חבר'ה פה תותחים כאלה, צריך לדעת להסתדר איתי, אמרתי, אני אסתדר. ואז הוא אמר לי, מה אתה רוצה ממני? אמרת, אני רוצה ממך רק דבר אחד, אני קצין בפלוגה, עושה קורס סיור, מה שצריך, כל מה שכולם עושים אני עושה. אין מצב כזה שהפלוגה עושה משהו ואני לא בעניין. הוא אומר, קיבלת, נעשה לך קורס סיור. ואכן באיזשהו שלב עשו לי קורס סיור, ועשו לי מסדר, וקיבלתי כנפי סיור, ועשיתי ניווטים, לא עשיתי את כל הסיור, כי כבר באתי אחרי בה"ד 1 והכל, אבל עשיתי בעיקר ניווטים עם אריאל ברזילי, זיכרונו לברכה, שממש לקח אותי באישית, ובאיזשהו מקום, הכל אני מדבר על חודשים. אחרי 1.5 חודש אני רואה, החבר'ה נעלמים מהפלוגה.
הם נוסעים לפה, הם נוסעים לשם, הכל סודי. אני מוצא את עצמי פתאום לבד בפלוגה עם כל המטה. ערב אחד מגיע מ"פ עם הגלדיאטור, עם גבע הנהג שלו. מה נשמע זוהר? אמרתי לו חרא. הוא אומר, למה חרא? אמרתי לו, כי היה לנו סיכום ואתה לא עומד בו. הוא אומר לי, איזה סיכום? אמרתי לו, סיכמנו שאני קצין כמו כולם עושה הכל. הוא אומר, אתה צודק. עכשיו, בוא, חותך דברים בשנייה. לא התחיל להסביר לי, תודה, אני יודע. חגור נשיקו בפלדה, תעלה על הטנדר. ככה זה נגמר. ועם הטנדר הזה נסענו לבטחה. ובבטחה ראיתי חיות מוזרות. מין הגמשים, שהם נוסעים גם במים, גם ביבשה, עם שרשרות. קראו להם BTR 50, כלים סובייטים. כשהכוח התארגן לפעילות מבצעית סודית ביותר. לא ידענו מה, לא ידענו איפה, אמרו לנו ירדן, בכלל התכוונו למצרים. רק שלא ייפלט החוצה, כי המחשבה של צה"ל הייתה להנחית 6 טנקים ו3 נגמשים מעבר למפרץ סואץ, צבועים בצבע מצרי, ולהכות במצרים, כי רצו לשבור קצת השובר שוויון של ההתשה בתעלה. והיחידות המיוחדות, הם ביצעו כל מיני פעולות מיוחדות, ועל חטיבה 7 הוטלה הפעולה הזאת עם טנקים של טירנים, שצבועים בצבע מצרי, שם פיקד עליהם לימים האלוף יעקב לפידות, איש מיוחד בפני עצמו, ובאום פיקד על הנגמשים, והתחלנו להתאמן לעניין הזה, ואז פגשתי את יואל גרודיש. גם כן, כל החיים זה דברים מקריים שמשתנים. תוך כדי האימונים, כלי אחד נתקע בכנרת, נתקע לו ההילוך. לא יכול להיכנס לטורבינות ולא יכול להיכנס לשרשרות, והכלי עומד בכנרת, וכל גל שעובר מעליו ממלא אותו מים, ועוד רגע הוא שוקע, ואת הצוות הוציאו, והנה, הכלי הזה טובע, ויוק מבצע. ואז אני רואה את יואל גרודיש נוסע עם סירת מים גומי, עם חבר'ה מהשייטת, אני סגן משנה, צועק לו, יואל, לא מפקד ולא כלום בדרך כלל. הוא עושה לי, מה? אמרתי, בוא, קח אותי. אז הוא עשה לי עם היד תנועת ביטול כזאת, מי אתה בכלל, מאיפה הפעלת עלינו? ואז פתאום אני רואה את הסירה עושה סיבוב, אני הייתי על דוברה, של חיל הנדסה. עושה סיבוב, הוא אומר, תעלה על הסירה, ועלינו לסירה, ובדרך לזה אמרתי, אתה נכנס את הנהג, אני תפסתי פיקוד על האירוע, אמרתי, אתה נכנס את הנהג, ליואל, גן אלוף, אני בתא התמסורות, ישחרר את ההילוכים. למה זה כמו פרגיזון? פותחים את המכסה למעלה, ועם הלום של הזה משחררים את ההילוך, כי גדלתי במוסך. וככה זה קורה, כאילו נכתב מהשמיים. אני בתא התמסורות, יואל בתא הנהג, אני פותח את המכסה של הגיר, רואה את המזלג התפוס, פעם ראשונה שאני רואה את הכלי הזה בכלל. פרגיזון, משחרר לו את ההילוך, ואנחנו יוצאים החוצה בנסיעה, טורבינות וזה, ויוצאים החוצה, וכולם עומדים ומסתכלים מאיפה נפל הילד פלא הזה, ועל זה אומרים, יש שקונה את עולמו ברגע אחד, ומאותה שנייה סומנתי. יואל אמר לי, אתה לא זז ממני מטר. הוא נסע לבית חירות, הוא דיבר עם ההורים שלי, הוא רץ לשלמה בם, ושלמה בם מסתובב כמו אבא של החתן. ולימים שאלתי את יואל, למה עשיתי להם היד שכך מתנועת ביטול ולמה חזרת? הוא אומר, אחרי שעשיתי לך ככה, נזכרתי שבם יום קודם, במיס 206 שתינו קפה, והוא אמר לי, יש לי קצין חימוש, מושבניק, משהו. ואז נזכרתי וחזרתי לאסוף אותך. תראה כמה שם מקרה מוזר. זה מצחיק, אבל זה ככה קרה. ואז התחלתי והשתתפתי בכל הדברים. היה שם הצוות של חבר'ה מהטכניון, שלחו אותם, הם לא הכירו את הכלי. היה לי איזה רוסי אחד שקראו לו סקורופינסקי, שבאמת עבד על הכלי הזה, והוא היה איתי כל הזמן. בן אדם מבוגר, מכונאי, לא איש קרב או משהו. ויצאנו אחרי כמה ימים לפעולה, וביצענו פעולה מאוד מאוד מפוארת. מי שרוצה שיסתכל במבצע רביב, השריון לא יודע לעשות יחסי ציבור ומורשת קרב, פעולה מטורפת עם החלטה, בייחוד של הדרג המדיני, להוריד 6 כלים מעבר למפרץ. בפעולה הזאת נהרגו 3 חבר'ה מהשייטת בגלל תקלה מבצעית, ביניהם עודד ניר, רפי מילו, שהיה עם דנון ועם ספיבר בקורס קצינים, פה מהאזור שלנו, היה חבר של אחי, זיכרונו לברכה. שניהם כבר אינם. ואז באיזשהו מקום, אחרי הפעולה הזאת, הסיירת נכנסה הוקם אז גדוד שנקרא 88 דוב לבן, שהוא עשה כל מיני פעולות מיוחדות, ועשה כל מיני מבצעים מיוחדים. בקיצור, היינו בשפיץ של הפירמידה המבצעית. לא עבד...
הפכת עכשיו לקצין חימות של הגדוד. של הפלוגה, לא היה גדוד. לא היה גדוד סדיר, זה היה גדוד חירום, עצח כזה. היו בו חבר'ה מכל מיני יחידות, סיירת צנחנים, מטכ"ל, שריון וזה. על הכלים האלה אני הייתי מומחה. גם צריך להבין, אתה לוקח חבר'ה מג'יפים, סיירי שריון, אתה מופשים אותם על כלי משוריין, מסובך, הוא יותר מסובך מנגמ"ש רגיל. והמזל שבאמת גם יאמר לזכותם שבתקופה ההיא אחוז הבני משקים ביחידות האלה היה גבוה מאוד, ובן משק בא מתחום טכני ברוב המקרים. הוא מכיר טרקטורים, היכולת הלמידה שלהם, של כלים חדשים, הייתה מאוד מהירה. חבר'ה מנחרות, חבר'ה מעוז חיים, חבר'ה מכל האזור הזה, אבל זה מה שמקובע. בסך הכל נכנסתי לעניין הזה, ובאמת קניתי לי איזה מקום של כבוד. המשכתי בפלוגת סיור, היה לנו עוד מבצע אחד שאחר כך קצת נדפק, עם שקיעה, באגם אמר, אבל באיזשהו מקום, והמשכתי בסיירת. המח"ט, כולם כבר הכירו אותי, מפקד הגיס הכירו אותי, הייתי מין, אז עוד לא היה הייטק, אבל הייתי מין נער פלא כזה, במרכאות. נתן לי המון סיפוק, המון עניין, המון תחושה, גם אני חושב על זה היום, השתתפתי בפעולה, הייתי חודשיים אחרי גמרא קורס שני, הייתי סגל משנה ירוק, מה שנקרא, וקיבלתי המון הערכה, וזה גם קיבלתי אפשרויות יותר, היה לי מאוד מעניין, וככה, ואז באיזשהו שלב, המשכתי בפלוגה, אפילו הייתה איזו תקופה שמילאתי תפקיד של סמ"פ, ובאיזשהו שלב, קצין בשם פלד עלה על מוקש, הוא היה בתחש, ושלחו אותי להחליף אותו, ואז היינו צוות של יואל גורודיש, יום טוב תמיר ואני, שלושתנו התעסקנו בנושא של מעבר מכשולי מים, קראו לזה אז ענף ושט, ושם שירתי איזו תקופה. היית כבר בקבע? הייתי כבר בקבע, אני חתנתי בקורס כבר שנתיים קבע. התגייסתי שנתיים וחודשיים, זה גדל לי ל3, ובסוף חתמתי עוד שנתיים כמעט בשביל הקורס שני וכל הפעילות שאחרי זה. ואז בשנת 70, בדצמבר 70, אחי נהרג בתאונה בסיני, היה לי אח בן 26, היה מבוגר ממני ב4 שנים, ואני החלטתי שאני קצת בא הביתה להיות עם ההורים, זה לא בדיוק התאים לי, ובאתי הביתה, ופה התבישו עליי איזשהו פרויקט גדול מאוד של המושב. אחר כך התלבשתי על ההקמה של מפעל של עוד לבן, ולמעשה לא חזרתי לצבא לקבע, עברתי למילואים. במילואים הגעתי לחטיבה 6 ו-9, שהייתה בהקמה. הייתה בהקמה. הגעתי לאימון הקמה. כי הגדוד שלי, הדוב לבן, הפך להיות יחידת מילואים, אבל מאחר ואני הייתי אז בקבע, אז את התפקיד שלי יש בחור בשם אורי שיינורן, נהרג ביום כיפור, היה קצין חימוש שלהם. הוא בא בכלל מסיירת צנחנים או משהו כזה. הוא נפל יחד, הלכה להם שם חוליה טכנית עם מכונאים, והם גם ניסו לחלץ פצועים שנפגעו בכלים. רובם כבר אינם. ואני הגעתי לחטיבה 6 ו-9, אימון הקמה, לא מכיר אף אחד. המזל שלי היה שמחר והייתי מדריך בעד 20 איזה שנה וחצי, שנה, אז רוב האנשי הטכניק, רוב הסמלים הטכניים היו חניכים שלי באיזשהו שלב. אז הכרתי אותם, כי אתה בא לאימון הקמה, יש לך איזה 70 כלים, בגדוד אני מדבר, 30 ומשהו טנקים ואיזה 30 נגמשים וג'יפים, יש לך משהו כמו 40-50 חייל, אתה לא יודע מי נגד מי, אתה לא יודע מי שווה, מי סמל טכני טוב, מי לא, ואת כל הסיפור הזה, כל המעולה הזאת, היא צריכה להפוך להיות יחידה בתוך שבועיים, 3 או חודש, אימון הקמה היה ארוך, אז היו עושים מילואים ארוכים. ואני זוכר שהתחלתי לרוץ כמו מטורף לכל הכיוונים, ואז פתאום... איזה גדוד היית? 93, עודד ארז. ובעצם היית קצין חימוש של הגדוד. קצין חימוש של גדוד 93, עודד ארז. עודד הכרתי אותו עוד מהסדיר, כי עודד היה באיזושהי תקופה, החליף את יהודה גלר בתור מ"פ סיור. אני ירדתי עם יהודה גלר לתעלה לתעסוקה, והוא נשאר עם יונתן ברגור בפלוגה. הייתי גם מין סמך של יהודה איזו תקופה מסוימת, עד שעברתי לתחש. האימון הקמה הוא דבר מאוד מסובך. אני זוכר שהתרוצצתי בכל הכיוונים, ופתאום הרגשתי יד כזאת, תופסת אותי בכתף, ואומרת לי, זה היה וקס, זקס, היה קצין החימוש ענק, אני קטן על ידו, אני גם 1.86 מטר, אבל הוא עוד יותר. הוא ככה תפס לי את היד בכתף, קיבץ לי את הכתף ואמר, תשב פה, אתה רואה את העץ הזה, תביאו לו שולחן וכיסאות, תשב פה, אתה מפסיק לרוץ.
כולם ירוצו בשבילך, אתה מפה מנהל את העניינים. זה יישמע מצחיק, מוזר, אולי זה עצה הניהולית הכי טובה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי. פתאום התיישבתי בשקט, שמתי את הרשימות על השולחן מתחת לעץ הזה. שנים אחר כך הייתי בא לצלים, הייתי אומר ליעקובוביץ' או לספי, בעץ הזה למדתי לעבוד, תחת העץ הזה. ואמרתי, עכשיו נגמר. התחלתי להריץ את כולם, סמלים, פלוגות, הפסקתי לרוץ, התחלתי לנהל. ונזכרתי ביורם לונדון שאמר לנו בקורס קציני חימוש, תשכחו את ארגזי הכלים שלכם, אתם כבר לא הולכים להיות מכונאים יותר, אתם הולכים לנהל. וזה בדיוק מה שקרה, ובאמת מהר מאוד התלבשתי על כל הדברים, ארגנתי את הגדוד, לקראת סוף האימון הקמה כבר הכל היה מתוקתק, חוליות טכניות, תקלות, דיווחים, חלקי חילוף, הכל עבד מאוד יפה. צריך להבין שקצין חימוש זה לא מזיז דגלים. במלחמה זה מלחמה, אבל גם באימון, התקלות הן לא מתודיות, הן אמיתיות. כלים נתקעים וכלים נחלצים, ויש עבודה. וחימוש זה חיל שעובדים בו קשה, אגב, כל השריון עובדים קשה. אחת הסיבות שאני אוהב את הטנקיסטים זה שהם אנשי עבודה. שריון והנדסה זה שתי חילות שאנשים, גם הנדסה יצא לי קצת לעבוד כמה שנים בגלל הנחיתה מהים והדוברות. זה חיל של עבודה. אני מאוד אוהב את הגישה של הטנקיסטים. אין שם הרבה מפקדים שהם מצויים. הם אוכלים עם הצוות שלהם מאותו מסטינג או מאותו קופסה, והם חיים איתם, והם אנשי עבודה, גם שיהיה מ"פ. הכל עבודת צוות. הכל עבודת צוות, זה לא יאומן, אני זוכר תמיד, יש לי את הדוגמה המדהימה של צ'צקי, בלילה ראשון במוצאי שבת, ותכף נדבר על הגיוס, מותח את הזחל עם ג'ינס וחולצה לבנה, ועם המכשיר קשר, מדבר עם כל הפלוגה, ותוך כדי זה שהוא מותח את הזחל, הוא מדבר עם כולם, שריון, חיל של עבודה. וזה מה שיפה בו, אין מצ'ואיסטים. בקיצור, נגמר האימון הקמה, אחר כך היה לנו עוד איזה שני אימון, אחד או שניים, יש ויכוח בין סקני השבט, אם היו שני אימונים לפני יום כיפור או אחד, אני זוכר שניים. ובאיזשהו מקום, באותו זמן בנינו במושב את מוצרי עוד לבן, אני הייתי מנהל הפרויקט ומנהל הטכני, הייתי מאוד עסוק, ואז הגענו ל-73. יש לי עוד שאלה. כן. אתה בין השחרור מקבע למלחמה, למדת הנדסה, משהו? כן. למדתי קודם כל גם ברופין וגם עשיתי קורס מנהלי החזקה של המכון לפריון עבודה בייצור, והמדריך שלנו שהעביר את הקורס היה מהנדס החזקה של בית חולים. בית חולים זה מערכת החזקה מאוד מסובכת. וכן, למדתי ולמדתי חשמל, ועשיתי תואר, עשיתי חשמלי מוסמך. ודאי שלמדתי, גם היום אני לומד, כל הזמן לומדים, אבל כן, בהחלט שיפרתי את היכולות המקצועיות שלי בתחום האזרחי אמנם, אבל בהחלט. ואז הגענו ל-73, אני דווקא רוצה לדבר על ראש השנה. בראש השנה 73 נולדה ביתי הבכורה, אורית, ואני נוסע לבית החולים בהלל יפה, לבית היולדות, ובדרך, בצומת חדרה, שהייתה די דומה למה שהיא היום, אני רואה קומנדקרים ומסעיות של גדוד 75, חטיבה 7, זה גדוד שאני הייתי שותף להקמה שלו. אמנם הייתי בסיירת, אבל כשהקימו את הגדוד, המח"ט, ג'קי אבן ארגן צוות של קצינים ותיקים מהחטיבה שיחנכו אותם. אז הכרתי את כל החבר'ה שם, והם אהלן זוהר, מה נשמע, והם אומרים לי, אנחנו עולים לרמת הגולן, יש מלחמה. ראש השנה. אני אומר להם, איזה מלחמה על הראש שלכם? נולדה לי בת, בנות זה סימן לשלום. מה אתם עושים לי מלחמה באמצע היום? אתה לא יודע, זה מה שקורה. לא כך ייחסתי לזה חשיבות, כי אני מכיר מהצבא הסדיר, שהרבה פעמים מקפיצים יחידות לצפון, לדרום, כוננות, מלחמה, ותמיד זה מתבטל, ואף פעם לא יוצא מזה כלום. נזכרתי בזה אחר כך, כמה שבועות אחרי זה. החיילים הפשוטים ידעו שיהיה מלחמה. הם לא ידעו, זה מה שאמרו להם. זה מה שאמרו להם. אבל היה להם מידע. אמרו להם, כן. הם אמרו לי, אנחנו עולים ברמת הגולן, הולכת להיות מלחמה. זה היו המילים שלהם, ואני פתרתי אותם בחיוך ואמרתי, איזו מלחמה, נולדה לי בת, בנות סימן לשלום, תעזבו אותי מהסיפורים שלכם. ממש, זה אופי השיחה, הכל ככה בצומת, והגעתי הביתה, ובמלחמת יום כיפור עצמו, זה היה הפעם הראשונה שהילדה בת השבוע 10 ימים יכולנו לצאת איתה החוצה, אז יצאנו פה לרחוב לטייל,
ואני מתחיל לשמוע רכבים נוסעים על כביש החוף, אני גר מטר מכביש החוף, פלגן לא נורמלי וריצות, ואני מרגיש שמשהו לא בסדר, ואני פותח את הרדיו, אין כלום, ואני פותח את זה, אין כלום, ואני מנסה ב-BBC, פתאום אני שומע שיש איזה מתח, משהו גם כן לא ברור, שקט. ואני בזמנו, חצי שנה, חודשיים קודם, 3 חודשים, היינו בפגישה בימ"ח במנסורה, חצי שנה קודם, ודיברו שם על רשת קריאה סמויה וכל מיני דברים כאלה, ואמרתי, חבר'ה, קצין חימוש צריך להגיע ראשון לימ"ח. אמרו לי, לא, אתה תגיע עם כולם. ובאמת לא התארגנו לזה. טוב, יום בשבת בצהריים קיבלנו התראה לאיסוף, ואמרו, גם לא יכולנו לנסוע. לא היה לי בזמנו רכב, וחיכיתי לאוטובוס, הגיע אוטובוס כזה מאפן, אסף אותנו פה מהאזור, היו הרבה קצינים באזור הזה, הרבה לוחמים, ועלינו לגולן. ואני זוכר שבאוטובוס הוא עלה וטיפס שם לכיוון צפת, עוד לא היו הכבישים של היום, הוא טיפס ככה, קרטע לו באיטיות, ולידי ישב איזה סגן צעיר, שאני לא יודע מאיזה יחידה הוא בא, הוא כל הזמן אמר, עד שהאוטובוס הזה יזוז, אנחנו נגיע, כבר לא יהיה לנו מה לעשות, הסדיר יגמור את העבודה. אני הייתי זקן על ידו, הוא בטח היה בן 22 או 3, ואני הייתי בן 25, ואני הייתי אחרי 6 ימים, והרגשתי שאני חייל ותיק והוא ילד, לא אמרתי לו כלום. חשבתי לעצמי, החבר'ה האלה לא ראו מלחמה, הם לא ראו את 6 ימים, לא ראו את ההתשה, הם חושבים שזה... הם ששים אלי קרב, לא בדיוק מבינים, לא אמרתי לו כלום, שתקתי. 24 שעות אחרי זה ראיתי אותו בשעותיו האחרונות על אלונקה בצומת מעמץ. זה ממחיש את התופעה. בקיצור, הגענו לימ"ח, ובימ"ח בלגן אחד גדול. דבר ראשון אני פוגש את אורי אור. כשאתם הגעתם עם האוטובוס. ראיתם מרמת הגולן את הנוטבים? לא ראינו כלום. הגענו לימ"ח, שמעו קצת עדים של התפוצצויות, אבל לא משהו כל כך מסיבי, אני גם לא חושב שמישהו ראה, אולי. גם לא ככה, הייתי מאוד ממוקד בזה, כי הימ"ח היה כאוס. הכלים היו בתוך הסככות, התחמושת הייתה בעין זיתים. אי אפשר היה לנסוע עם נונונים בתוך הימ"ח, כי היו תעלות של ביוב וחשמל. את כל הימ"ח הזה העבירו 2-3 קודם לאזור ראש פינה. פגשתי את אורי אור, הוא נראה לי... אורי מכיר אותי מקודם, גם כשהיינו בקורס, והייתי בחטיבה 7 בסיור, החדר שלי היה ליד החדר של אורי. אורי ועודד היו חדר אחד, וחדר על ידם היינו אריאל ברזילי, זיכרונו לברכה, ואני. ואורי היה לו מנהג, כל יום שיש מסדר המפקד על החדרים, כשהוא היה יוצא לבדוק את החדר שלנו, הוא היה אומר לי או לאריאל, תבדוק את החדר שלנו, שלו ושל עודד. אורי יוצא לבדוק ושולח את החדר הראשון שהוא נכנס, הוא אומר, תבדקו את החדר שלי שהוא נקי. זה היה מין מנהג כזה של אורי שמאוד מאפיין אותו, מי שמכיר אותו. ולכן פגשתי את אורי, ואורי אמר לי, זוהר, תשמע, יש פה, תנסה להתארגן משהו יותר מהר, משהו יותר כלים, אנחנו... זה מקרה רציני, בעיה רצינית. ואז ירדתי למטה ופגשתי את שרול, בדגניה, יושב על הג'יפ, סיור, ושומע את עודד ארז. אני את עודד הכרתי אותו מצוין. הוא גם נתנייתי, היינו נוסעים הביתה, כשהוא היה סמג"ד של אורי, ואחר כך כשהוא היה מ"פ סיור. עודד נשמע כמו אדם אבוד. זאת אומרת, הצעקות שלו ברשת היו, ובדרך כלל בשירון גם לא כך צועקים ברשת, אבל הוא כנראה היה במצוקה, הוא אמר, הם עוברים אותי, אני שמעתי את האינטונציה שלו, והיה קשה גם להבין את המילים, אבל הבנו שזה ברוך גדול. ואז ירדתי לחבר'ה שלי בימ"ח, עליתי על מלגזה, אני יודע לעבוד על מלגזה, והתחלתי לזרוק משטחים של תחמושת על הסיפונים של הטנקים. לשוט מטר היה משטח ישר, הסיפון שלו היה ישר, אפשר לשים עליו 2 משטחים של תחמושת. טנק צורך בערך 3 משטחים, סדר גודל. מה שאי אפשר לעשות בטנקים אחרים. התחלתי מצד, היה לי מ"ק 25 על ידי במלגזה, ואני עם המלגזה ומדבר עם החבר'ה ומעמיס משטחים של תחמושת, ומבין, באותה שנייה הבנתי ששם המשחק זה טנקים ומי עולה יותר מהר למעלה. לפעמים אני קצת טועה לעצמי, פשוט שינו לי משהו בראש, זהו. עכשיו אנחנו במשחק חדש, יש פה מלחמה, אתה צריך לדאוג שלחטיבה יהיו טנקים. זהו,
נטו, לא יותר מזה שום דבר. זה מה שהיה לי בעמוד, במשך קרוב ל10 ימים, עד שהמלחמה נגמרה. אתה הגדרת לעצמך את המשימה. ב100%. ב100%, גם לא היה מי שיגדיר לי, אבל אני גם... הבנת אותה. לא רק שהגדרתי אותה, אספתי את החבר'ה שלי כולם, אמרתי, תשמעו חבר'ה, תתעוררו מהר, למה הסורים עוד מעט פה, במילים האלה. ואנחנו, התפקיד שלנו, לעלות מה שיותר טנקים כשרים עם צוותים לרמת הגולן, לא מעניין אותי עכשיו, לא מספרי צדיק, לא אפסנאות, לא חתימה, לא כלום, לא מגדול, אתם, מה שיותר מהר. המשימה שלנו, טנקים, נקודה. ואז אחד החיילים, שמעתי אותו אומר, ההיסטריה הזה, עכשיו יבוא לבלבל לנו את המוח, מה קרה, נחכה לבוקר. אני הסתובבתי ואמרתי לו, אתה מוכן לחזור על מה שאמרת? לא כעסתי עליו. לא, תחזור על מה שאמרת. בוא אמר, ההיסטריה הזה, ואמרתי, חבר'ה, זה ממש לא ככה. אני לא היסטרי, אני מכיר את גודל השעה ואת המצוקה. תתעוררו כולכם. אם אנחנו לא מתארגנים ועולים למעלה, הסורים פה. שום דבר לא עוצר אותם. הם יורדים, הם גולשים לכיוון שלנו. ובאמת החבר'ה קיבלו את זה כלשונו. הוא ביקש ממני סליחה, אמרתי, לא צריך, זה בסדר, מכירים לא מאתמול, תעזוב אותי מהסיפור הזה. לכו לעבוד. והתחלנו לעלות כלי אחרי כל כלי היה חשוב. אורי ויסט את הכלים, לפי מסגרות, פלוגות. ניצן יצא כבר ניצן היה מהגדוד שלי. ניצן כבר יצא ב-12 בלילה עם איזה 4 טנקים. לא הבנו מה, לא הבנו מו. בעצם במה שאני הבנתי בקטע הזה ב-12 בלילה, זה שאנחנו עולים מציר יהודיה בכלל. לא מציר, כי את ניצן שלחו יהודיה, לא הבנתי שאנחנו בכלל מתוכנים לעלות, אני בכלל לא ראיתי את התוכניות. אחרי המלחמה כולם בונים תוכניות ומסבירים הסברים. אני באותה שנייה לא ידעתי כלום, לא הבנתי כלום, לא ידעתי כמה סורים. יכול להיות שאם הייתי יודע, הייתי בורח הביתה. אבל לא ידענו כלום, ובאיזה מקום רצנו למעלה. אני באמת חושב על זה הרבה פעמים, היכולת להבין שזאת הבעיה, כי לא היה לנו ממש פיקוד שנתן לנו או הנחיות מדויקות. גם לוי שהיה מקסים ונהדר, הוא לא איש חימוש. הוא איש של ארגון ואיש של מסירות ואיש של שקט ואיש של חוכמה ואיש של תבונה. אבא, יכולת גם לבוא למצוא את הראש שנוצית, כשצריך. אבל הוא לא היה איש שיורד לה, הוא לא הבין מה המכניקה של טנק. ואנחנו עבדנו מאוד קשה באותו לילה. איך היה מצב הטנקים? גרוע מאוד. אבל אני אגיד לך מה, גם כשאומרים גרוע מאוד, אני לא שותף לאלה שאומרים שהמלחמה, צה"ל לא התכונן למלחמה. לא קונה את זה. זאת אומרת, הייתה פשלה רצינית בקטע המודיעין, אבל אם אתה מסתכל על פיקוד צפון, אתה מסתכל על זה שהעלו את הימ"חים לאזור ראש פינה והם לא נשארו בחיפה. אם החטיבה שלנו הייתה נשארת באזור חיפה, לא היינו מגיעים לרמה בשעות האלה, והסורים היו מגיעים הרבה לפנינו. פה היה קרב, מי תופס את הגזרה לקודם? עשו את תעלת הנ"ט. אני לא שותף לזה שאומרים שהצבא לא התכונן למלחמה. הוא הגדיל את הכוח של הסדיר שלו כמעט פי 3. אני חושב שגם כשמעבירים ביקורת, צריך לראות מה נעשה טוב ומה נעשה לא טוב. לא להגיד, פשלה ונגמר הסיפור. זה קרה לי לא מזמן, העברתי מורשת קרב לילדים אוטיסטים. אוטיסטים מהספרגרים, על הקשת האוטיסטית שמתגייסים לצה"ל לתפקידים מאוד חשובים. הם ילדים מקסימים. הם שונים, הם חושבים אחרת מאיתנו, הם מאוד מוכשרים בדברים מסוימים והם מאוד לא מבושלים בדברים אחרים. והם שואלים שאלות שאף אחד לא שואל. אחד שאל אותי, תגיד, איך, אני תכף אגיד למה אני מעלה את זה. אנשים עזבו את הבית, אני מסביר להם מה זה מילואים, הם לא יודעים מה זה מילואים, מה זה ימ"ח, מסביר להם את הכל. איך בן אדם 7 חודשים לא עובד, ממה הוא חי? מי טיפל לו בדברים? זו שאלה שלא שאלו אותי, לא קציני צה"ל, לא תיכוניסטים, האוטיסטים שואלים. ואז הוא אמר, תגיד לי, אחד אחר שאל, כשנגמרה המלחמה, הרגשתם כעס על מישהו, על משהו? פעם ראשונה שמישהו שואל אותי. אמרתי לו, לא. אתה יודע מה? לא הרגשתי כעס. זה לא שאני לא כועס על הדרג הפוליטי, שעשו, אולי לא עשו הסכם שלום, או כן עשו, לא נכנס לזה. לא היה לנו כעס. אני בחופן ככה הרגשתי, ורוב החברים שלי הרגישו ככה. אני לא זוכר שהיה מישהו בגדוד, מהקצינים, המפקדים, מהחיילים, שהיה לו כעס. לא נתקלתי בזה, זה מעניין. אבל נחזור לזה בהמשך. ואז אני עולה לרמה, לקראת הצהריים, משהו כזה, אני לא מסתדר לי בראש השעה המדויקת, אבל זה הצהריים, אני לא יודע אם זה היה.
אחרי שהטנקים האחרונים של הגדוד. אתה החלטת או שנתנו לך פקודות? לא, אף אחד לא נתן פקודות. עזוב, לא היו פקודות. שעלית לרמת הגולן, לא היו פקודות. היה איתך צוות, ציוד. אני עליתי לרמת הגולן עם 4, השארתי חוליה אחת בימ"ח, ואמרתי להם, אתם גומרים את הכלים שלכם ועולים. זאת אומרת, באותו רגע כבר לא היה לי קשר איתם. אני עליתי עם 4 כלים שלי, בעצם עלית עם החוליות טכניות של הפלוגות ושל הגדוד, והחט"ג. בקבוצה אחת, כן. היו לי בעצם 5 כלים, 3 פלוגות, החרמש לא ספרנו אותם, גם לקחו לנו את הנגמשים שלהם, כולנו לקחו אותם. היה בחור פה בית חירות שלקח את הנגמש ואחר כך נפצע מאוד קשה. אני הייתי האחרון שראה אותו עוד שלם, הוא נקטע יד וזה, לא משנה. ואנחנו עלינו לרמה, אני עליתי עם 4 כלים. החמישי נשאר, הוא יהיה לנו לקראת הערב, אבל הוא נשאר. ונעליתי עם הכלי שלי, עם הכלי של המ"מ חט"ג ועם 2 חוליות טכניות. חוליה טכנית פלוגתית אחת השארתי למטה, שתגמור את הזנב של הגדוד ותעלה את הכלים למעלה. הגדוד שלי עלה ראשון, דרך אגב, רן גוטפריד עלה ראשון. דרך אגב, פגשתי אותו. כן, אני יודע, אבל אני מאז לא פגשתי אותו. ראיתי אותו, לא פגשתי, לא דיברתי איתו. עכשיו, ביום שני. מיום כיפור עד היום לא דיברתי איתו מילה. משהו נעלם לי, לא יודע. גם לא כך הכרתי אותו, הוא החליף את עודד ארז, זה לא ממש... פגשתי אותו בחדרה לפני המלחמה, בסיבת החלפת מג"דים. היה לך חלקי חילוף, מנופים, להחליף עיניים, להחליף מנוע. היה לך משהו כזה? תראה, היו לנו, הנגמשים הטכניים היו מסודרים פחות או יותר. היה בהם כלי עבודה פחות או יותר לפי התקן, זה נקרא צג"מים, צב"מים, כל מיני שמות כאלה שאחרי חימוש אף פעם לא הצלחתי ללמוד אותם בעל פה. והיו שם כלי עבודה בסיסיים וכבלים, מנוף, היה לנו זך אלבום שהוא לא שווה שום דבר. תראה, עיקר התקלות שאתה נתקל בהן בדברים האלה, הן לא תקלות שאתה מתחיל להפעיל מנופים. רוב התקלות, ואתה מכיר את השעות מטאור, אני גם אגיד שיש לי איזו סטטיסטיקה גסה שאומרת שטנק פגוע זה הרוג אחד, פצוע אחד, 2 חיילים שלמים, וטנק פגוע, צריך לתקן אותו. מהטנקים הפגועים האלה אתה מצליח לתקן בטווחים של כמה שעות בודדות, זו סטטיסטיקה מעניינת, אבל לא עשו אותה, לצערי הצבא לא כך למד את הלקחים. התיקונים הם יחסית סתימת דלק, אני לא צריך להגיד לך, בעיית שידוד, להחליף מגבר הגבה, זה לא תקלות של לילה שלם, לפעמים זה בשעתיים אתה הופך טנק מאבן לטנק פעיל. ולכן הבעיה הכי קשה הייתה לחבור לכלים הפגועים. כי אם אתה בא לחניון לילה ויש שם 20 כלים או 30 או 40, אתה עובר טנק, אתה פחות או יותר מוריד פה חוליה, שם חוליה, גם עבדנו בריכוז דודי, לא עבדנו בחוליות. אז בדרך כלל כשהייתי מגיע לחניון, הייתי יוצא כמעט כל הכלים היו קשרים. הבעיה הייתה לחבור לכלים פגועים, ואת זה כבר חוויתי ביום ראשון בערב. עוד שאלה, לפני שאנחנו מתקדמים. אתה עולה עם שיירה של חימוש, עם מי אתה מדבר בקשר? אף אחד. לאן אתה נוסע? לא יודע, לרמת הגולן. זה נשמע לך אידיוטי, ככה זה. מפה היה לך? כן. אני באתי מהסיור, אני תמיד הייתי מפה. זאת אומרת, עלית מיוזמה שלך, עליתי להלקה. אפילו לא ידעת... תאמיני, לא ידעתי מה זה הלקה. אני באתי מהדרום. ידעתי נפח, כי הייתי באיזה סיור מפקדים. לא ידעתי מה, אני עליתי, אמרו הגדוד שם, נוסעים אחרי הגדוד, אני לא היה לי פקודות. תראה, החימוש של החטיבה, צוקמל, תפיסתי, אורי, יש לי ויכוח איתו, לא הצטיין, לא בשליטה ולא בתוכנית ולא בכלום. ואנחנו, בכלל, אני חושב שהמלחמה הזאת הייתה מלחמה ספורדית, גם אנשים לא כך מבינים בניגוד לטנקים שמ"פ עומד ויש לו 3 מ"מים ואומר כנס פה, או מח"ט, חימוש יכול להיעלם לך בלי שתדע. אתה די אדון לעצמך, אתה יכול להגיע, אחד מודיע בקשר שהוא תקוע, אתה יכול להגיע אליו, אתה יכול לא להגיע אליו. מי ייתן לך פקודה לחלץ אותו? מי שומע בכלל את הרשתות האלה? אתה נכנס את הרשתות. תראה, דנון אחרי המלחמה, טוב, אחר כך, דנון אחרי המלחמה אמר לי שהוא לא הכירו אותי, אבל הוא כל הזמן שמע אותי בקשר. אתה יודע, אני הגעתי למצב שיום אחד בפריצה למובלט, אומרים לי, הסמח"ט רוצה לדבר איתך דחוף, לוי מן. עכשיו, אני הכרתי את לוי, הייתי צריך עם משה גדוד, באימון הקמה, לא הייתי איזה חבר שלו. אני מגיע ללוי יום ראשון בערב, והוא מטפל בפינוי של הצנחנים של 317, שגם על זה יש לי סיפור מזעזע, אחר כך.
ואני עומד אומרים לי, הסמח"ט רוצה אותו. ואני אומר לספי, לסגן שלי, גם כן, סגן, הנהג זחל"ם, עשיתי אותו סגן, כי הסגן שלי נשאר בימ"ח, לא עלה למעלה. בקיצור, אני אומר לו, מה הוא רוצה ממני הסמח"ט הזה עכשיו? אין לי כוח לשטויות שלהם. ואומרים לי, 21 רוצה לדבר איתך. בסדר, ואני נעמד, אני רואה את לוי עם הראש ככה, נותן הרעון עם הקול הרגוע שלו לצנחנים, תעבירו את הפצועים לפה ולשם. אני עומד, בסוף אני אומר לו, קראת לי, הוא אומר, מי אתה? אמרתי לו, זוהר ראובני, אבל מי אתה? אני אומר לו, אני 19 של 2. אז הייתי 2, לא 1. הוא אומר לי, רציתי לראות אותך, אני מדבר איתך בקשר כל יום, רציתי לראות איך אתה נראה, אני לא מכיר אותך בכלל. הוא אומר לי, נותן לי מין חיבוק כזה, אמרתי לו, זה מה שאתה רוצה ממני? הוא אומר לי, כן. אמרתי, תודה. הלכתי לעבוד, וזה היה נורא מצחיק, אתה מבין, אני במשך 4-5 ימים כל הזמן בקשר איתו, הוא לא יודע מי אני בכלל, הוא לא ראה אותי אף פעם. בקיצור, ואז הבנתי, ביום ראשון בערב, עוד יותר התחזקה לי כל הדעה, זה היה יום נוראי מבחינתי. והחטיבה התקפלה לאזור קטקומבה, לאזור המצבה של היום, הר שיפון, ממערבית להר שיפון, אבל יש טנקים בקונטרה, יש לנו טנקים על יד המוצבים, יש לנו טנקים על יד, איך זה נקרא שם למעלה, בקונטרה, איפה שהטורבינות האלה, בחזקה, על יד חזקה. תל הסניה. נכון, והיה לנו כלי אחד בכלל על יד דארת אברהים. ואני צריך לנווט לכלים האלה, ואין סיירת, שמיירת, סיפורים. זה לא תרגיל בצאלים, אבל אני חושב שזה תרגיל בצאלים. ואז אני אומר, אין בעיה, אני אקח חוליה אחת ויסע לכלי ההוא בדארת אברהים, ואני אשלח את החוליה השנייה. אני בא ללנצ'ינר, חוליה טכנית ג', בחור מקסים. הוא אומר לי, זוהר, הכל בסדר, אני לא יודע איך להגיע לשם. אני הולך לצביקי, היה לנו מקמן מגבעת ברנר, צביקי, אני אומר, צביקי, מה אתה עושה? יש לך עבודה במודיעין? הוא אומר לי, לא. אמרתי, אתה מפקד חוליה טכנית מהיום והלאה. הוא אומר לי, מה אני מבין בטכניקה? אתה לא צריך להבין בטכניקה, תפקד עליהם. תנווט אותם, תביא אותם, תגיד, תשמור עליהם, שלא ירגו אותם, תחזיר אותם. הם יתקנו, אל תדאג. הוא אומר לי, צביקי בסדר. צביקי נסע איתם באמת לכיוון שם ממש, והם הגיעו לאיזה כלי והם חילצו אותו, היה להם גם איזה פצוע קל, לא משהו נורא, היה להם גם בעיות של סתימות דלק, איכשהו סגרו את הטנק, החזירו אותו, ואני חזרתי עם הטנק, כשהגענו כבר היה 2-3 בלילה, אני סופר את הטנקים, 26 טנקים. כל החטיבה. ואורי אומר, מחר יש לנו עוד יום קרב, מחר עוד יום, לא ידענו שזה הולך להיות שבועיים. יש פה סורים, מזל שלא ידענו כמה סורים. אם היינו יודעים כמה סורים, באותו זמן הייתי מזמין טקסי, נוסע הביתה אני חושב, אבל לא היה טקסי ולא היה, אי אפשר להזמין גטית, אבל אז עוד לא היו דברים כאלה. אבל באיזשהו מקום, הבנו שיש בעיה. עבדו כל הלילה. בבוקר היו, הם אומרים 60 טנקים בספרות של החטיבה, היו 56 טנקים, זה לא מה שמשנה, אבל היה גידול משמעותי שנבע מתיקונים, נבע מהשלמות מהימ"ח ונבע מגנבות של טנקים. דנון גנב כמה טנקים מ-179 ו-180, לא יודע, כולם, איכשהו עשינו כוח שהגיע למשהו כמו 60 טנקים למזלנו הגדול. וכבר היו לך שעות קלים בכוח. היה לי כבר שעות קלים בכוח. אבל לא היה לך שום תשתית לטפל בהם. לא, אבל אני הכרתי אותם. רק בצריח היה. לא, אני אישית הכרתי אותם. לא, גם בצריח לא היה לך, היה להם צריך אחר. הם לא עובדים, היה להם צריך הידראולי. אבל א', לא היה עוד חשמלי, אני כבר היה כמו בשוט הרגיל. אז זה מרק אחד, בסדר, אז זה מרכבה מספר אחד. שוט קל אחד. נכון, אתה צודק. אחר כך הגיע קדיאק ג'יי, אבל מה שקרה, היו לי בין השאר שגנבתי, גם גנבתי איזה חוליה טכנית. של 188, שהם היו אנשי שוטקן. אז הם קצת עזרו לי. החבר'ה שלי, אני אומר לך עוד פעם, זה היו מכונאים סופר דופר, זאת אומרת, גם אנשים מקצועיים מאוד, גם סקרנים מאוד. אם יהיה לנו זמן, אני גם אספר לך אחרי המלחמה עם אמיר יפה, איך הם טיפלו בחטיבה ובימ"ח. חבר'ה, עזוב, אני הייתי גאה להיות מפקד שלהם. לא יודע אם היו גאים שהייתי מפקד שלהם, אבל הייתי גאה שהם היו חיילים שלי. ובאיזשהו מקום הם היו סופר מקצועיים, לא הייתה לנו בעיה מקצועית. לא הייתה לנו בעיה מקצועית, דנו להתמודד עם הכל, כולל שוטקן. אני זוכר שהוצאנו מנוע של שוטקן פעם ראשונה בחיים, פירקנו הסתדר, נחלפנו יחידת כוח. באמת, חבר'ה על רמה מאוד גבוהה. עוד שאלה. כן. אתה ביום ראשון, בלילה, היה לך תמונה של הגדוד
איפה הטנקים תקועים? לא, חימושית, אני מדבר חימושית. לא היה לי כלום, היה לי ככה, תקשיב. הייתה לי מפה, אני הייתי על רשת מחוב כמעט לבד. זאת אומרת, עבדתי עם שי ועם גורי ועם קוקוי שנהרג יום אחרי זה. קוקוי יום שלישי בבוקר נהרג, היה קצין חימוש. קוקוי, שי עוד לא היה. קוקוי וגורי, קוקוי היה חייל שלי. אז באוף אתה יודע איך זה בצבא. אם היית מתק של מישהו ועכשיו שניכם מ"פים, הוא תמיד יתייחס אליך כיותר בכיר. אז הוא התייחס אליי כקצין יותר מנוסה, יותר ותיק, ולכן הוא תמיד עשה מה שאמרתי לו ולא הפוך, אז הוא עבד איתי בצמוד. אותו דבר גם גורי, יאמר לזכותם, אנחנו חברים טובים עד היום, וגם אז עבדנו מאוד יפה בשיתוף פעולה. גם האנשים שלנו, הצוותים, החליפו מגדוד לגדוד, חשמלאים, טכנאים, לא הייתה בעיה. זאת אומרת... הייתה לי מפה, והיו לי מסומנים כלים שהצלחתי ליצור איתם קשר, לא מעבר לזה. לא היו כל כך הרבה כלים שנשארו תקועים, אני רוצה שתבין, אבל מה שקרה, שחזרנו מדערתי, באזור, זה לא בדיוק דערתי, בכיוון הבוס, זה אזור שם, בקיצור, אני יודע, אני זוכר שקיביתי את הזחלם רגע, ושמעתי באוויר ערבית. הרמקולים של הסורים דיברו ערבית, אתה יודע, אני חושב על זה היום, אנחנו, תרגיל בצלים, הטנק תקוע על העץ הבודד, צד חלץ אותו. אנחנו, אתה יודע מה, ואני עוד זוכר שאני לא הספקתי אפילו לחתום על נשק, היה לי אקדח FN, 9 מילימטר, אחר כך בפריצה למובלעת, אני אספר על הבדיחה, ולא היה לי אפילו נשק. ואני זוכר שהיה לי 0.3 על הזחלם, וכל פעם שהייתי נכנס לחניון לילה, הטנקיסטים שהיה להם בעיות עם 0.3, לוקחים לי אותו. אז נשבר לי מהם, אז שמתי מג. ראיתי איזה ג'יפ דפוק של איזה יחידה, שמתי מג, ואז מג לא מתאים לטנקים, אז עזבו אותי בשקט, אבל לא היה לי נשק אפילו. איכשהו חזרנו לחטיבה. תבין, אני לא הכרתי את רמת הגולן, אני באתי מסיני, אני באתי ממטעלה, לא הכרתי את הרמה. אמרו לי נפח, הלקה, ידעתי ככה, תל פרס, ידעתי, לא ממש הכרתי את הרמה, אבל הכל היה מלחמה על 2 קילומטר, אני לא צריך לספר לך, חורית, והכל היה, והגולן, תשמע, הצוותים שלנו נלחמו על המסלול אימונים של הצמ"פ, אנחנו שוכחים את זה. אולי חלק מההצלחה שלנו היה מזה שהחבר'ה נלחמו את הקרבות הכי קשים שלהם על המסלול שבו הם למדו להיות מתקים ואנשי צוות. הקרב העיקרי היה בין נפח לחושניה, זה אזור האימונים, עד היום זה אזור האימונים. לא היה זה נסיעות ארוכות שם. בקיצור, יום ראשון היה היום הכי קשה. זה יום הכי ארוך בחיים שלי, הוא אגב לא נגמר עד היום. בהרבה מובנים הוא לא נגמר עד היום. אני מודה, השריטה קיימת. יום שני כבר התחלנו לראות צבא. התחלנו כבר יותר כלים, אני זוכר שנכנסתי לנפח ביום ראשון בערב, היו שם טנקים סורים. היו טירנים. יהודה וילק הוציא אותם אחר כך והעביר אותם דרך החניון לילה שלנו, והיה שם איזה קטע מגוחך. אני זוכר שבאתי ואמרו לי, אבל אין מפתחות של המחסן חלקי חילוף. אז אמרתי, הנה המפתח, אמרתי לזחלם, סע קדימה, נתנו מכה לבטונדה, הדלת עפה מהמקום, אמרתי, עכשיו תעמיסו חלקים, מה שאתם רוצים. אמרו לי, אתה תשלם על זה ביוקר. אמרתי, איפה אתם חיים? למי אני אשלם? למה? עוד מעט נפח הסורית, מה אתה... התחלתי להוציא חלקי חילוף והתארגנו, והאמת היא שמהר מאוד, אני חושב שכבר ביום השלישי רביעי היינו מסודרים לחלוטין. המהירות תגובה של האנשים ושל המערכת לשינוי המצבים היא מדהימה, אני לא יודע להסביר אותה. אתה לא הולך בקטע... עוד פעם אני חוזר לשאלה של האוטיסטים, אתה יודע. קם לי ילד אחד שואל שאלות, זה פשוט מדהים. הוא אומר, אתה מספר שביום הראשון לא היה מג"ד, לא היה משאר מ"פ אחד מכל הגדוד, וכל החברים שלכם נהרגו בזה, ולמחרת, איך מתפקדים במצב כזה? הוא אומר, איך אתה יכול? מה, אתם לא בכיתם, לא היה לכם קשה, לא... ילד, אוטיסט, אספרגר, גאון בתחום אחד. אמרתי לו, תשמע, ואיך אני עונה להם? אני באמפיתיאטרון, 20 חבר'ה, 30 חבר'ה. אני אומר, תאר לך סיטואציה שרופא מגיע לצומת, בצומת יש תאונת דרכים, לא מלחמה, ויש בצומת 10 פצועים, והוא רואה ילד שהולך להיחנק, והרופא מתחיל לטפל בילד, ומנסה להכניס לו פה צינור בגרון, והוא כל הזמן אומר לילד, אל תברח לי, אל תברח לי, ובסוף הוא מצליח להחזיר לילד את הדופק ואת הנשימה. והרופא מרים את הידיים לשמיים ואומר, הצלחתי. אז מה תגיד לו, מה אתה מחייך? תראה מה שקורה פה מסביב.
אתה ממוקד מטרה. אני צריך לתת לחבר'ה טנקים שלהם להילחם, ואני באותו רגע אין לי את הפריבילגיה לא לבכות, לא להצטער ולא להרחם על עצמי ועל החברים שלי שאינם. אתה ממוקד מטרה, זה כאן ועכשיו. זה לא משנה מה אתה. תהיה רופא, תהיה קצין חימוש, תהיה מ"פ טנקים, אתה כאן ועכשיו. כמו שלטנקים יש משימה לעצור את הסורים, יש משימה לעשות טנקים. גם אם זה לוקח, גם אם זה סיכון. ולא נפגעים, תשמע, קוקוי חטף פגיעה עם חוליה טכנית שלמה הלכה לנו ביום שלישי בבוקר. זה לא שהיינו תומכי לחימה שם מרחוק באיזשהו מקום. היינו בתוך אני זוכר שביום השלישי התחילה ארטילריה נוראית, מאוד מדויקת. נראה שאסור, זה כבר היה לקראת כבר התחיל להיות ברור לנו, תראה, אני זוכר שאורי ירור ביום ראשון בלילה אמר, חבר'ה, זה ייקח זמן, אבל בסוף ננצח. בקול של מח"ט, שהיום אני חושב על זה, הוא כולה היה בן 33, ילד, ואנחנו חשבנו שאלוהים מדבר איתנו, הוא אומר, חבר'ה, זה ייקח זמן, אבל אנחנו בסוף ננצח. עם אורי אמר, אז ככה זה יקרה גם באמת, וככה זה קרה. ואני זוכר שנכנסתי, ובשטח היו, דני שחר שם סיפר כל מיני סיפורים שאני לא נכנס לגבי הדיוק שלהם, ונכנסתי לשטח, והיו בשטח חיילים שלנו, שירדו מטנקים פגועים, וחיילים סורים שירדו מטנקים פגועים. והסורים היו יורים על החיילים, על הניצולים שלנו, כי הם היו חיילים קלשניקוב, והמזל שלנו היה שחלק מהחיילים שלנו היו אנשי חי"ר קודם, עשו גדוד 50, והיו ההסדרניקים. ואני עומד עם הזחל"ם, ואני רואה את הסורים האלה, ואני יורה עליהם עם 0.3 מהזחל חימוש, ואני מסמן לחבר'ה שיבואו לי לזחל"ם, שאני יוציא אותם מהשטח, אני מדבר איתך מהמחצבה 2 קילומטר פנימה. לכיוון סינדיאנה, לכיוון האזור. אזור סינדיאנה. כן. זה המדעני אומר, אמרתי לזוהר, תחזור. מי הוא יגיד לי, משהו יגיד לי לחזור, הוא אומר לי, אבל אני מחכה לחבר'ה שיגיעו לי לזחל"ם, לאנשי הצוות האלה. קיצור, בלגן אחד גדול, אני לא אגיד שאף אחד לא ידע מה קורה, אני חושב שאורי, אני בכלל חושב שהפיקוד, עוד פעם, הזווית שלי, פיקוד צפון היה פיקוד רגוע יחסית, רפול ודן לנר ואורי וחכה, יענו שהיה קצת מישיגנר, אבל הם היו אנשים מאוד רגועים, גם בקשנר, גם בתפיסת העולם שלהם, וזה כנראה מדבק כלפי מטה. כי אם המח"ט מדבר עם המג"דים בשקט, והמג"דים הכל בשקט, אני תמיד הייתי אומר לאיציק, יעקובוביץ', שבתרגילים, שאם המ"פ הוא היסטרי וצועק, יהיה לנו 4 עיניים שבורים, ואם המ"פ הוא רגוע, יהיה רק עיני אחד שבור. זאת אומרת, יש השפעה על ההתנהגות של החייל הבודד, גם של הנהג ששומע בקשר את מה שקורה, לרמת העצבים והמתח שיש לפיקוד שמה. היה רגוע. אתה גם רואה את ההקלטות, גם ברגעים הכי קשים, גם בפריצה לציר אמריקה. אתה רואה בעניין הזה יש לי רק מילים של כבוד לפיקוד החל מאורי, וגם מ"פים, לא מדבר, תשמע, לא נשארו לנו הרבה מ"פים. וככה אנחנו עוברים את כל השלב של הבלימה, עם חילוצים יומיומיים. באיזשהו שלב הבנתי שיש לי בעיה בחילוץ, ואז מצאתי טנק שחטף פגיעה של חש בחיבור בין הטובה לצריח, והבנתי שזה טנק שאי אפשר לתקן אותו. לא חלול חש. פשוט היה תפוס לו הצריח בשעה 7 כזה, לא מצודד נכון, לא יודע בדיוק מה, והפכתי אותו לטנק חילוץ, כי אמרתי, הטנק הזה, היה שעות מטר דרך אגב, לא שעות כאן. אמרתי לעצמי, הטנק הזה לא יתקנו אותו גם בעוד חודש, כי צריך להתחיל לפרק, הוא גם מושבת, כטנק הוא מושבת, אבל כי רכב חילוץ נהדר, והוא נהיה חבר שלנו, כולם צחקנו עליו, והטנק הזה היה איתנו חלק מהחוליות הטכניות, כי יכולתי לגרור ולחלץ איתו, ככה לא יכולתי לגרור ולחלץ. לקחת טנק של לוחם, אף אחד לא ייתן לך בסיטואציה הזאת. אז גם הפכנו טנק אחד לטנק חילוץ, והוא עשה את העבודה. היו לי צוותים נהדרים, זאת אומרת, הם גם חלקם, אצל ברק שלהם החליפו נהגי טנקים שהיה להם חסר. החבר'ה מהחוליה. זה לא חימושניקים, זה לוחמים לכל דבר, בהרבה מובנים, אני לא אומר שהם כמו... ואז... זו, רגע, בוא. יום שלישי בלילה, חיים נמצא איך זה נקרא? באזור חושניה. אחרי הצהריים עטפו את הסורים. ובעצם הסורים ברחו, התחילו לברוח. איפה אתם הייתם ביום הזה? איתם או באזור נפח? עם הכוחות.
עם הכוחות. ולפנות בוקר התפנינו לאזור נפח. לא לאזור נפח, לאזור, כן, לאזור נפח. לאזור שאיפה שהאנדרטה שלנו פחות. על הקטע של הקטקומבה קראו לזה, לא זוכר אפילו בדיוק. בלילה היינו איתם. כי היו להם הרבה בעיות של תיקונים וסיפורים, וגם הייתה בעיה של החזרה לכשרות מאוד קריטית. שמע, חיים ואורי לא כל כך, אני זוכר שאחרי שאורי שאלתי את חיים פעם, תגיד, אמצע המלחמה, נפגע לך כלי, חוטף פגיעה, אתה ממשיך, אתה חוזר, הוא איננו, בבוקר הוא אצלך בציבות, בסדק. חשבת איך זה קורה? מי הוציא את האנשים? מי טיפל? לא אמרת האמת? לא חשבתי, הייתי עסוק בדברים אחרים, ואני מבין את זה. אני מבין את זה. אם הייתי מ"פ ומג"ד, זה מה שהיה מעניין אותי, אני לא בדיוק, זה לא הקטע של לתת קרדיטים. הוא נראה לו שזה, גם אורי אמר לי, הוא נראה להם טבעי לגמרי שזה קורה, אבל מישהו עשה את זה, זה לא קרה פה איזה נס, לא בא פה איזה קוסם ולקח את הכלי הדפוק ההוא והביא אותו ותיקן אותו, ואיזה שליש שם לו עוד איש צוות והכניסו אותו לשורה והוא נכנס לפלוגה ד', לפלוגה ג'. זה קרה, מישהו עשה את זה. היה לכם רשת חימוש חטיבה, או שהקציני חימוש הגדודים סידרו את העניינים? אנחנו עבדנו על רשת מחוב חטיבתית. כן. גם בגדודית, אבל תראה, הבעיה עם רשת מחוב, שהיא דבר נורא חשוב, ולצערי הרב, אני מניח שגם עד היום, הטנקיסטים לא כך מודעים לרשת הזאת, הם לא כך מכירים אותה. זאת אומרת, החימושניקים וכולם ברשת הזאת, מה עם המסעית, מה עם התחמושת, מה עם הדלק, תביא לי בכל הבלגן. החבר'ה של מישהו, טנק שנתקע, הוא בדרך כלל באופן טבעי לגמרי, הוא עולה לרשת המבצעית שלו, עולה למ"פ שלו, לסמ"ך מ"פ שלו, אומר לו, שמע, אני תקוע, לא יודע מה לעשות. ואז בדרך כלל הסמ"ך מ"פ, או המ"פ, במקרים שיש לו זמן, בדרך כלל אין לו זמן, הוא נכנס אלינו ברשת מחוב ומלא. הטנקים הבודדים, לדעתי גם כן, לא הפיקו לקחים. רוב המט"קים, אני לא מדבר כרגע על מ"פים וזה, לא יודעים בכלל מה זה רשת מחוב, מה זה נוהל טנק בודד, מה זה נוהל טנק תקול, הם לא הפנימו, אבל ברגע שאנחנו נכנסים לרשת, הרבה פעמים, והיו אומרים לי שכלי מסוים, אז היה לי גם את הרשתות של הפלוגות, הייתי חובר אליו ברשת, ואומר לו, אני מגיע אליך, איפה אתה? וככה הייתי יוצא. תשמע, בעניין הזה זה כמו צאלים, רק עם מלחמה מסביב. אתה מזהה כלי, הוא מזהה לך את המקום שלו, ברוב המקרים הם לא יודעים להגדיר את המקום שלהם. או שליד העץ הבודד, או שליד החירבה, נותן לך תשובות כאלה מטומטמות, אז עוד ב-GPS, אי אפשר זה. ואתה צריך לנחש איפה הוא. ולפעמים אתה יכול לנסוע לחפש אותו וליפול לידיים של הסורים גם כן. אבל זה חלק מהסיכון. זאת אומרת, היה גם רשת מחוב גדודית וגם חטיבתית. כן. החטיבתית הייתה עסוקה מאוד, כי הגדודים לא היו ממש מאורגנים. לא היו ממש גדודים, זה היו פלוגות בקושי. אחר כך, לקראת סוף המלחמה ולקראת זה, כבר התחילו לגדול היחידות, פתאום זה עם 20 טנקים, זה עם 22 טנקים, התחיל כך, אבל במלחמה עצמה... וגם תבין שהמג"דים התחלפו כל יום, כמעט כל יום, לא הצלחת לייצר איזשהו תקשורת מסודרת. בעצם כל המידע הגיע בעיקר מרשת מחוב, זה מנהלה וחילוץ של הגדוד. שמשם ידעת איפה הטנקים הפקועים, כן. איפה יש תקלות, איפה יש הרוגים. כן, תקלות פחות, ידעתי אם כלי תקוע. בדרך כלל, תראה, מה שהיה קורה, היו גם מקרים שטנקים שלנו נתקעו והם נכנסו לרשת הפיקודית, פתאום קיבלנו לתוך הרשת החטיבתית, עונה איזה מישהו מהאוגדה או מהפיקוד, אומר, יש לכם כלי וזה וזה, שכל הזמן צועק, אף אחד לא עונה לו. גם דברים כאלה קרו. כן, סך הכל יצאנו את החבירה. הקטע הקשה שלנו היה ביום שלישי בבוקר, שקוקוי נהרג בעצם, כי אנחנו... זה היה מוזר קצת, אנחנו נכנסנו מהמחצבה לכיוון סנדיאנה, קוקוי היה איתי, ואז שמעתי בקשר שפלוג אחת מהפלוגות יורדת לחימוש תדלוק באזור נפח שם בחורשה. ונורא בא לי לנסוע לשם, אבל אמרתי, מה, אני יותר ותיק, שלחתי את קוקוי לשם. אלוהים רצה, והם חטפו ארטילריה על החניון יום הזה, והם לא חזרו משם. אני זוכר שאני קבעתי עם קוקוי, זה היה משהו כמו 10-11 בבוקר, כשהוא נסע. אמרתי לו, בצהריים נאכל ביחד משהו באזור הליקה. ואני זוכר, שמעתי בקשר שכלי נפגע וחבר'ה נשרפו, לא בדיוק חיברתי את זה.
ואני זוכר שאני התחלתי להכין, זו הייתה הפעם ראשונה שהכנתי ארוחת צהריים למישהו שהוא כבר איננו. התחלתי לחמם את האוכל וזה, ואמרתי, מה עם קוקוי? אמרו לי, מה, לא, החבר'ה האלה שנשרפו, זה הוא והחבר'ה שלו. ואז ממש היה לי פתאום, הרגשתי משהו קשה כזה שעובר עליי. מה זה קשה? פתאום הבנתי שזה מתקרב, כמו שאומרים. אנחנו תמיד מאמינים שזה לא יגיע אלינו, אבל זה מתקרב. גם אלה שהלכו האמינו שזה לא יגיע אלינו, אין מה לעשות, זה חלק מהחיים. ואז הגענו ליום רביעי, שכבר בעצם הבנו שהקרב על הגולן הוא הוכרע. עדיין היו כל מיני אינצידנטים, פה איזה חודת קומנדו שם, אבל ידענו שזה, והתחלנו, ואז באמת ניסינו להתארגן מאוד חזק לקראת לא ידענו עוד על הפריצה למובלעת, כי יכול להיות שידעו מזה בפיקוד האגמי, אנחנו לא ידענו מזה. האמת שגם לא נראה לי שמישהו יחשוב על מין דבר כזה, אחרי מה אנחנו ראינו, אתה יודע, אתה כאן ועכשיו, להעיף את הסורית, אתה לא אומר שאני הולך לדמשק. ואז התברר שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ומתארגנים לאיזה פריצה. גם קיבלנו את זה בשוויון נפש, אני זוכר שעמדתי בנפח בדיוק בהתארגנות, וראיתי שרמנים מהגדוד שריון הפיקודי, ובשרמן אחד, אני זוכר את זה כמו היום, היה לו קומקום אלומיניום כזה, כמו שהיו עושים פעם, אתה יודע, קומקום קפה מאלומיניום, עם זרבובית כזאת יפה, ומצא חן בעיניי שהמילואימניקים פתאום יודעים את הקומקום בפרונט של השרמן, והסתכלתי למעלה וראיתי את ארי כהנוביץ', בחור מכפר ויטקין, בן מחזור של אורי אור בשריון, ובן כיתה של אחי הגדול, והוא נהרג יום אחרי זה. בדרום רמת הגולן, שם ליד תל פארס, איך זה נקרא שם? צומת רפיד. כן, יש שם איזה משהו של מים, איזה אין משהו. כן, הוא היה בחור מאוד יפה, משפחה יקי אשכנזי כזה, יקי שחום כזה. בחור מאוד מרשים, ואני זוכר שמאוד שמחתי לראות אותו, כי הוא בשבילי היה איזה מין גיבור ילדות כזה, אבל למחרת הוא נהרג. זוהר, איך היה ההכנה של הגדוד והחטיבה לקראת ההבקעה? איזה מאמצים עשיתם? איך אספתם טנקים? זה היה בריכוז חטיבתי, או שכל גדוד היה לבד? תראה, לא היה גדוד לבד, הכל היה בריכוז חטיבתי. אני בקטע הזה לא כל כך זוכר את הפרטים, כי אני לא זוכר שהיה לי איזה מעבר. אני כל הזמן הייתי באטרף של לארגן טנקים, אז יכול להיות שהייתי פחות או יותר באותה סיטואציה. צריך להבין שהיום לפני הפריצה לא איבדנו כל כך הרבה כלים. אז זה לא שיום לפני הפריצה לא היה לנו איזו מלחמה גדולה, או עיקר הקרבות היו ביום הראשון והשני, מבחינת כמות הנפגעים. אני זוכר שניסינו לצוות ובעיקר לעבור על הכלים קיימים ולעבור תקלות ולראות שאנחנו מכשירים אותם. לא זוכר תכונה מיוחדת של החטיבה לקראת הפריצה. זוכר שאמרו מתארגנים לפריצה, קרטון 22, כל האזור הזה. לא זוכר שהיה לי איזה קבוצת פקודות לפריצה או משהו כזה. לא, ממש לא. ממי קיבלת פקודה? או ממי ידעת שהולכים להבקיע לכיוון... הקמב"ץ חטיבה הודיע לנו שאנחנו צריכים להתארגן בשיירה תחזוקה, לחבור עליהם בלילה. זאת אומרת, זה היה משהו כמו אחרי הצהריים, אם אני לא טועה, וידענו שאנחנו צריכים להגיע אליהם. ובאמת, זאת אומרת, תראה, היינו בהזנה ברשתות, שמענו מה קורה בגדודים ובחטיבה. היה קמב"ץ חטיבה בשם כפרי, שהוא לא תמיד הוא היה ולא תמיד הוא היה נחמד, אבל הוא פחות או יותר ארגן את זה, לפעמים הוא קצת שכח. וגם לא היה לי מפקד, תראה, אני את חיים דנון התחברתי אליו אחר כך. המפקד שלי היה... שהחליף את עודד ארז. מג"ד של רן גוטפריד, הוא ביום ראשון בצהריים כבר לא היה ברשימה. תיאורטית דנון החליף אותו, אבל זה רק תיאורטית, זה רק בספרים כתוב ככה. צ'צקין שהיה מ"פ היחידי שנשאר, הוא היה חבר מאוד טוב שלי, ואני מתגעגע אליו עד היום. נהרג ביום שני בבוקר, ממש שלי מחרת. ומאותו רגע לא היה בגדוד אף אחד, היה רפי רמון שהיה סמג"ד, שעוד איכשהו התארגן על הדרגים בעיקר, לא כך בקטע החימושי, וגם רפי לקראת הפריצה למובלעת, ירדו עלינו מיגים. כשהמיגים ירדו, אני הלכתי לעשות את צרוכיי, מה שקוראים בעברית לחרבן,
ועוד אני מוריד את הכל, אז המיגים עלינו. ואני, אין לי נשק, אין לי כלום. אז זה מקפיא אותך. ואני מוציא את ה9 מילימטר ויורה ככה לכיוון המיג. כי זה מה שחשבתי צריך לעשות באותו רגע. כשחזרתי לזחל"ם, כל החבר'ה ירדו עליי, צחקו, זה היה הבדיחה של הגדוד. ואמרתי להם, אתם יודעים מה, אם זה יקרה מחר עוד פעם, אני אעשה את זה עוד פעם, ואם אני צריך לזרוק עליו אבנים, אני אזרוק אבנים, אולי איזה אבן תיכנס לו בטורבינות, אני לא יודע מה. אבל המצב שאתה לא עושה כלום, זה המצב שבו אתה נכנס להלם קרב. אז אני, היה לי אקדח, ואני יורה למיג עם האקדח. והייתה בדיחה שרצה שנים בגדוד, דרך זוהר עומד עם המכנסיים להם. ויורה למיג עם האקדח. אבל הייתי עושה גם אותו דבר, ממש. אולי המצב הכי קשה זה התסכול של חוסר עשייה. גם אתה עושה משהו שהוא בהסתברות של 1 למיליון שיכול להציל אותך, תעשה את זה. כי לא לעשות כלום זה משהו נורא. אז הסיפור עם האקדח הוא... אחר כך היה לי כבר קלשניקוב, השתפרתי. עוד שאלה. אתה למעשה עבדת בגדוד 2, גדוד לא היה. הפיקוד שלו נעלם. לא היה. אז יצא לך גם לתת סיוע לטנקים אחרים? כן, בטח. זה בכלל לא עניין אותי. תראה, אני יכול לספר לך, ביום השלישי של המלחמה, דנו נפצע, אני לא יודע, הוא פינה את הצוות שלו, את הגדוד שלו, לא יודע מה. לא הכרתי אותו. אז מדעתי מי הוא, כי אני הגעתי לתחה שדנון עזב. והנהג של דנון היה אחר כך נהג של הג'יפ שלי. אז אמרו לי, היה פה אחד דנון, הוא הלך לטרקטורים, שמקטורים, לא הכרתי את האיש. במילואים ראיתי אותו, אבל לא אמרתי לו, נעים מאוד, ואני זוכר שלילה אחד עמדנו ביום השני, השלישי, בערב, עמדנו שם בקטקומבה, פחות או יותר באזור הזה שבין המחצבה לאנדרטה שלנו היה איזה אזור של חניה של איזה יומיים או 3 אפילו, יומיים לפי דעתי בטוח. ראשון, שני בטוח, שלישי אני כבר לא זוכר לאן זזנו הרבה, לא חושב שזזנו. לפי דעתי היינו שם פחות או יותר. היה חניון תחזוקתי באזור המגרש כדורגל בעלקה, ששם לוי ארגן את הדברים, וצוותים וטנקים וחימוש, הגיע פלקד. ואני בקטע הזה, אני זוכר שדנון הגיע, אחר כך הכרתי אותו, והוא אמר לי, זה הזחל של הרופא פה? אמרתי לו, לא, זה חימוש. אמרתי לו, מה קרה לך? הוא אומר, יש לי רסיס ברגל. אמרתי, אני יכול לתת לך ג'פקה. הוא אמר לי, יש לך זמן לבדיחות, משהו כזה. לא, אבל זה מה אחר כך, מה שקרה, אנחנו לא דפקנו חשבון איזה גדוד אתה. כלי תקוע, גם הצוותים לא היו מאותו גדוד. יכולת לראות שיש מתק מהגדוד הזה וטנק ישר מהגדוד הזה, הכל היה עירוב אחד מוחלט. ודנון יצא לי לפגוש הרבה פעמים, אותו ואת עמוס ואת כל לפני פרצן המובלט. אבל לא הייתי מחובר אליהם, לא ידעו מי אני. בהכנה להבקעה, כבר היה גדוד מסודר? לא שאני... לא יודע להגיד לך. לא היה לך מג"ד? לא היה לי מג"ד, לא היה לי כלום. מה היה לי? היה אוריור, היה לוימן, היה דנון, היה עמוס מנהלל. בן דוד, ולא הכרתי, שמע, גם את דנון לא הכרתי מי, ידעתי מי, הוא ראה אותי בפנים, הוא לא ידע מי אני בדיוק. בעצם נהפכת לחימוש חטיבתי. כן, אבל לא אגיד לך שהייתי קצין החימוש לחטיבה, היה קצין חימוש לחטיבה, יש לי השגות לגבי התפקוד שלו, אבל הוא היה. אבל כן, נכון, תשמע, שי וגורי ואני עבדנו כל הזמן בתיאום, היינו מחלקים בינינו את העבודה. אוקיי, זאת אומרת, 3 קציני חימוש... תראה, באופן טבעי... עבדו במשותף. באופן טבעי, והם יגידו לך את זה גם היום, כי הם באופן טבעי, תראה, שי יותר מבוגר ממני, אבל הלך קורס קצינים הרבה אחריי. הוא מבוגר ממני בשנה, וגורי, והם קיבלו, פחות או יותר אני הכתבתי את לא בצורה של שררה או משהו, בצורה טבעית. היינו מסדרים את העבודה בינינו, אתה תלך לפה, אני לשם, יש שם איזה כלי, אתה תוציא אותו, לא... זאת אומרת, כל המידע היה עובר אליך? כן, פחות או יותר, כן. ואתה בעצם ניהלת את החימוש הקדמי של החטיבה. אפשר להגיד ככה, אבל אני אומר עוד פעם, אני לא כך השקעתי בזה מחשבה, לא אז ולא היום, אבל זה מה שקרה, זה מה שקרה, כן. החיים זה מה שקורה. לא, זה מה שקרה, גם שי וגור יגידו לך את אותו דבר, אבל כי עבדנו, תראה, אנחנו עד היום ביחסים מאוד קרובים, עבדנו ביחד, כן. לא, תראה, באופן טבעי, אני אומר לך, ברגע שאתה בצבא טיפה, אתה בסיטואציה שאתה עם מישהו מסוים, אבל היית פעם מדריך שלו או משהו כזה, אז באופן טבעי יש איזה...
זה כמו שאשכנזי בחיים לא ייתן לגנץ להיות מעל. יש בעיה בדברים האלה. טוב, ואז בסדר, ואז היה לנו איזה יומיים או יום וחצי או משהו כזה להתארגנות לקראת המובלעת. חשבנו כל הזמן שאולי לא יצטרכו אותנו, התפללנו שלא ייקחו אותנו, התפילות לא עזרו, והחטיבה נכנסה, אני זוכר שראיתי את החבר'ה של, לא יודע אם זה היה 179, של נתי גולן, חוזרים זה כבר יותר בפנים. כן, אבל אני זוכר שגם 179 חזרו, זה נראה כמו מלחמה בשלום. הם חזרו עם טנקים, הרוגים ופצועים על הסיפונים. זה נראה לא טוב, לא טוב. הפעם האחרונה שראיתי דבר כזה היה בששת הימים, בג'יראדי, ביציאה של החבר'ה, חלק מהפטונים מהג'יראדי. זה הרגשה, זו תמונה נוראית לראות טנקים הרוג עליו, משהו כזה, תמונה קשה. קשה נורא, כמה שאתה לא מנסה לעבור, להמשיך, אתה משם. ואז החבר'ה נכנסו, ואנחנו באותו לילה כבר נכנסנו לאזור של, אני לא זוכר, עברנו את חאן ארנבה, אבל אני חושב שעברנו אותה לכיוון מערב, לכיוון מזרח, ויום אחרי זה היינו כבר בצומת מעץ, אני מדבר על התחזוקה, החטיבה כבר רצה ועשתה שם את כל הסיבוב הזה של תלקרין וכל הטילים האלה וזה. ואז היה לנו איזה לילה שסגרו עלינו. נכנסנו לטפל בלילות, היינו באים לחניונים, ולפנות בוקר היינו יוצאים. וכשרצינו לצאת, הסורים סגרו עלינו באיזשהו קטע שהיינו בתוך כיס. אמרו, רגע, הדרך החוצה לא פנויה, תישארו פה במובלעת. אחר כך היה לנו יום אחד שלהם שנשארנו איתם בלילה בנסד, עד הבוקר, וכל היום בנסד, עם כל הסיפור של התחמושת, עם ה-105 צרפתי, והפינויים וכל הסיפור בנסד עצמה, עם העיראקים. די בלגן, אבל בסך הכל כבר המורל השתנה, והמושגים השתנו, איך אמר דדו, אני לא כוכב את האמירה, היא קצת מתנשאת, הוא אמר, הערבים חזרו להיות ערבים ואנחנו חזרנו להיות אנחנו, אבל אני נזהר מהאמירה הזאת, ערבים ביום כיפור לחמו. אני חושב שהסורים עשו טעויות אסטרטגיות, והמצרים לפחות רוח לחימה הייתה להם. ואני נזהר מזה, אבל כן, הייתה איזו הרגשה שאנחנו חוזרים לעצמנו בהרבה מובנים, ואז גם התחלנו להתארגן עם כל התחזוקות. במובלעת היו לילות קשים, כי אתה צריך, היה מרחקים גדולים להגיע עד לכוח ולצאת, ולפעמים לצאת הייתה בעיה. והיה שם כל האזור של שמעון, אני לא יודע אם אתה מכיר את הגזרה, הוא אזור משטחי שהארטילריה הסורית הייתה, רואה את האבק של הכלים והייתה בכלל להוריד עלינו חופשי. ואז הגענו ל-16 לחודש, נעשה את זה קצר. אני לא רוצה להיכנס לאסטרטגיה, אמרת שאתה רוצה יותר לשמוע את הזווית האישית. עוד שאלה אחת. כן. בעצם עד שהמלחמה נגמרה, אתם שלושת קציני חימוש הייתם ביחד, מחלקים את המשימות, יוצאים לשטח וחוזרים לריכוז שאתה מפקד שלהם. כן. מה שאני עשיתי שלא עשו בגדודים השניים, שזה סיפור מאוד מעניין ואני לא יודע למה אף פעם לא תחקרו אותי, עשיתי תרגיל מאוד יפה. מאחר ואני הייתי איש סיירת שריון, הקצינים של הסיירת שריון היו חיילים שלי. ישראל בר-לב, אודי הלוי, קניגסברג, הם כולם היו חיילים שלי בסדיר. עכשיו הם, באימון הקמה כבר, שהיה להם תקלה בג'יפ, הם לא הלכו למפחת, הם באו אליי, תסדר את הג'יפ. ולכן הייתי בקשר נהדר איתם. בכלל, אני איש של אנשים, אני מתחבר. אני אומר את זה לא בצניעות ולא בשחצנות. תכונה, ככה אני מרגיש. ואז הייתי צריך חבר'ה שישבו ליכולות הטכניות, להגיע לכלים. הבעיה הייתה חבירה עם הכלים. לא איך לתקן אותם, לא כמה זמן לוקח לתקן, להגיע לכלי. הרבה פעמים הגעת לכלי, התקלה לא הייתה מי יודע מה, המתק איבד את דרכו, איבד את ביטחונו, לא יודע איפה הוא חיפש, מישהו שיקח אותו ביד, יחזיר אותו מהגן הביתה. ממש ככה. ואז אמרתי להם, בואו תעזרו לי. אמרו לי, אין בעיה, באים בג'יפים. טוב, זה כבר היה ביום השני. יום אחרי שהיה לי עם צביקה את הסיפור, ביום שני בערב פה אמרתי לחבר'ה מהסרט, בואו לעזור לי. יהודה וילק בא לעזור לי.
בקיצור, יהודה, ביקשתי את שימאלה, שימאלה הייתי בסדיר, הוא הכיר אותי, שימאלה אמר, אני לא יכול לבוא, יש לי דברים אחרים, אני אשלח לך את יהודה, הפרצוף שלי היה עצוב כזה, אז הוא אמר לי, אל תדאג, הוא קצין לא פחות טוב ממני, על יהודה לא אמר. בקיצור, ואז חטפה את הארטילריה הראשונה, אז השיירים הגיבורים האלה מהג'יפים קפצו לזחלמים. אז אמרתי, מחר את הג'יפים תשאירו בעלקה, ואתם עולים על הכלים שלי. ועד סוף המלחמה, כולל הפריצה למובלעת, על כל חוליה הטכנית שלי ישב קצין. וסיפרתי את זה לאורי, כי אורי בא אליי עם נתוני תחזקה והחזרה לכשרות ובניית כוח בחטיבה שלנו, שלא היה בשום חטיבה בצה"ל. האחוזים של הכשרות, גם וגמן בדק לי את זה. האחוז של החזרה לכשרות של הכלים של החטיבה שלנו היו לא באחוזים, בסדרי גודל יותר מיחידות אחרות. ואחת הסיבות, אני אומר לך, ואמרתי להם, שאחרי מלחמה לא עשו לקחים מסודרים. חיפשו איך לתפור את התיקים שהכל יהיה מסודר. לא חיפשו ממש ללמוד. אבל אני אומר לך, ואני תמיד זכרתי את יהודה גלר, שהיה מ"פ סיור, שהיה אומר, חבר'ה, סיירת שריון, יש לה המון משימות. לפעמים המשימה הכי חשובה שלה זה להוציא פצוע או להביא מכלית דלק או להביא תחמושת או לחלץ טנק. לא תמיד אנחנו נלחמים ורצים, וזה נכון. ומחר שם המשימה, העדיפות היה טנקים, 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 אז גם עמוס וגם יהודה לוי וגם קניגסברג וגם צביקי, ואני היינו 5 כלים, 5 קצינים. כל המלחמה, עד ה-16 לחודש. זאת אומרת, אתה הבנת חד משמעית. צריך להגיע לטנקים בשטח, תקולים. חד משמעית. ואתה צריך לתת לזה פתרון. לא מעניין אותי. שזה יפתור את הבעיה. שום פתרון, תן להם ברור. מישהו שיודע לנווט. שום דבר, אני לא צריך לשכנע אותם הרבה. אני הסברתי להם את המשמעות, מה יש להם לעשות. מה יש לקמ"נים לעשות במלחמה כזאת. תחשוב, כל החטיבה נהייתה גדוד. מה יש לקמ"ן לעשות? מה יש לקמ"ן גדודי לעשות? מה יש לקציני סיור לעשות? מה יש לקציני סיור של הגדודים לעשות? הם כולם מסתובבו משועממים, אני אומר לך. אין להם מה לעשות. אז הם הובילו דרגים, בסוף נפל להם הסימון. הם התלבשו, עזרו לספיבק עם מכליות דלק, להכניס את זה עם משאיות תחמושת. עדיין נשאר להם המון, כי לא, הסיירת לא הסתערה ולא לחמה, ואפילו לא עשתה את הצפיות כמו שצריך. אז הם התעסקו בתחזוקה. ואם צריך להגיע לכלי פגוע, זה המשימה. מה היום? אתה חושב שהיום כשכלי פגוע עושים חפ"ק מטכ"ל, כמו הסיפור החילוץ המפורסם של יוסי בן חנן, המח"ט וסיירת ועניינים וכולה, הרי לא ירו עליהם. הם הגיעו, הוציאו טנק. תאמין לי, יש לי חבר'ה סמלים, לא שמעו עליהם, גם לא שמעו על השם של המת"ק שהם חילצו, שעשו 4 חילוצים כאלה במשך השבוע הזה. לא כתבו על זה בעיתון ולא בנו על זה מורשת קרב. והרי לא הסתרו, הם לא הסתרו על איזה אויב בשביל חלץ יוסי. הם הגיעו לכלי ואספו את הצוות ולקחו אותו. אצלנו היו 10 מקרים כאלה. אני הבנתי תכף שמת"ק, אני זוכר שאחרי המלחמה, החבר'ה אמרו לאורי, בשיחת מח"ט כזאת, שהיינו בצומת מע"צ, הוא אמר, אורי, תשמע, אנחנו צריכים ללמוד לנווט, כי אנחנו אנשי חימוש וזה וזה. אז אורי אמר להם, אני מכיר את המפקד שלכם, הוא יודע לנווט מצוין, הוא בא מהסיירת. ואז אני אמרתי לו, תשמע, אתה לא יכול להיות גם מפקד חוליה טכנית וגם נווט. הוא צריך להיות מרוכז במה שיש לו, והוא צריך מישהו שזה. ואתה יודע מה, אני לא חושב שאת הלקח הזה למדו עד הסוף, כי אם אתה שואל אותי, הכל נורא נחמד. אני אומר לך, לא היה חסר אנשי צוות עם כל הפגועים, היה חסר מפקדים, זה נכון, אבל אז אתה מעלה את כולם דרגה. לא היה חסר, היה חסר טנקים. ואם הטנקים האלה לא היו מושמשים, לא היינו עכשיו יושבים ומדברים פה, אומרים. אף אחד שלא... אני יודע שתגיד לי, כל אחד חושב שהוא הציל את המולדת, וזה טוב שכך. כל אחד צריך להרגיש שהוא הולך להציל את המולדת, ואני אומר לכם, אני לא לבד, ולא אני הצלתי, אבל הנושא של כלים קריטי לגמרי. לא כל המפקדים מבינים את זה. לא מבינים את זה בדיעבד, אני מתכוון. עוד שאלה. כן. האם המח"ט, אוריו, ידע שאתה בעצם מנהל לו את החימוש הקדמי? לא. הוא לא ידע בכלל. זה איך שהוא ידע. זה לא עניין אותו בכלל. הוא היה במקום אחר. לא. תראה, אורי ואני יש לנו למשל ויכוח על ההתנהגות של צוק במלחמה. כי אחרי שקוקוי נהרג, צוק זרק לי... טוב, לא נכנס לזה. זה יותר מדי רגיש. אבל קיבלתי על הראש. למה כשקוקוי נהרג בכלל... בגלל שלקחנו יוזמות. ולא קיבלנו פקודות לבצע את הדברים האלה. זה שכל השבוע אף אחד לא נתנו שום פקודה, לא זכו, אבל שקוקוי נהרג, פתאום אמרו, מי אמר לכם לנסוע לשם? עכשיו, לא פרצנו, שלחנו אותו אחורה לתחזוקה.
ואז היה לי, הרקע הזה היה לי איזו שיחה קשה מאוד עם מישהו שם, ומאותו רגע אמרתי, אל תתקרב אליי. ועד היום, ואורי מתחיל, אומר, אורי, אתה רוצה שנבדוק את זה עד הסוף? אני מוכן. אבל עד הסוף. הוא אומר, אל תתחיל עם זה. אז באיזשהו מקום, תראה, לא נתנו לנו פקודות מסודרות. לא תראה, אני זוכר שאחרי המלחמה באו מהמטה הכללי לתחקר אותנו. אז הגיע צוות של חבר'ה, ואמרו לי, עם כמה כלים עלית לרמה? אמרתי להם, וואלה, לא יודע. ואז הם אמרו לי, יש לך את המספרי צדיק של הכלים שעלית איתם? אמרתי להם, יש לי דרגת ביטחון, אבל אין שום קשר במספרי צדיק למה שעליתי. ואז אמרו לי, איזה תקלות היה לך ביום הראשון? אמרתי, תגידו לי, אתם באתם עם איזה דוח מחשב שאתם צריכים לעלות אותו, אז סמנו וי על הכל ונלך. מה, אתם לא מבינים מה שהיה? ואתם רוצים לשמוע מה היה, או שאתם רוצים לתחקר אותי בשביל לעלות איזה דוח מחשב? ואז הם התחילו, ואמרתי להם, חבר'ה, לא קיבלתי כלים מסודרים, לא קיבלתי מספרי צדיק, לא קיבלתי חלקי חילוף, לא קיבלתי... אתם לא מבינים שבאנו לקאוס מוחלט, ועשינו את מה שהבנו הכי טוב, וזה מה שיצא. אז אם אתם רוצים באמת הסיפור, אז תקשיבו, ואם אתם רוצים על הדוחות, תמלאו. אז הם הלכו לאורי ואמרו לו, הוא עוין, הוא לא משתף פעולה איתנו. אז אורי אמר, תעזבו אותו. אבל בעצם שני המג"דים שתפקדו, חיים דנון, ולא יודע מי... אני תכף אגע בחיים דנון, כן. ידעו שיש להם חימוש. הם ידעו, אבל הם לא כך, אני אומר לך עוד פעם, חורין, הם לא היו בעניין הזה, הם היו עסוקים בפקודות, במלחמות, הם ברגע שכלי נפגע להם, הם לא יודעים איך הוא חזר. או שהוא לא חזר, הם לא יודעים איך. תראה, מה שקרה, אני הייתי מאוד מחובר לברק סלע ולחנן אנדרסון. ברק, היה חשוב לו שאני אגיע כל לילה לטנק שלו. החיילים שלו היו אומרים שמתי זוהר בא, עד היום תשאל ברק, הוא יגיד לך, מתי זוהר בא. וכשירדנו ב-16 לחודש, אז אני באופן טבעי לגמרי, עמדתי עם כל החמישייה שלי, מאחרי הכלי של חנן אנדרסון, שהוא היה האחרון בטור של דנון. לא הכרתי את דנון, זאת אומרת, ידעתי מי הוא, אבל לא היה לנו קשר שדיברנו או משהו כזה. ואז למחרת בבוקר הגיע אורי ולוי מן, ועשו סיבוב, זה היה באותו זמן שיצאנו הביתה לכמה שעות. ואורי אמר לי, זוהר, תשמע, אני רואה של דנון יש איזה 22 או 24 או 21 טנקים, לא יודע, ולזה יש 11, 12 ולהוא יש 9, תישאר איתו בחימוש בינתיים. אמרתי לו, מה, עם כל הצוות שלי? אני גדוד 93. הוא אמר, עזוב עכשיו את הגדודים, תהיה עם דנון ואחר כך נראה. ואז עברתי לדנון, ונתקלתי בכל המשוגעים האלה, ספיבק וכל אלה שאי אפשר לדבר איתם שהם יודעים הכל הכי טוב, ואמרתי לספי, אתה לא לוקח מהם אפילו חמישייה, אתה לא מבקש מהם ג'ריקן מים, אנחנו יחידה עצמאית, אם יש בעיה תגיד לי, אתם לא כלום עם הגדוד הזה. אנחנו שייכים לגדוד 93 וחוזרים לשם. ואז עבר שבוע, ואז הם קראו לי לשיחה. ספיבק ואמירה ודנון וכל אמרו לי, מי אתה? מה אתה? לא מדבר, לא כלום, לא זה, לא כלום. חיים באחד מהעדויות שלו מספר שהגיע איזה קצין חימוש, לא יודע מי הוא מה הוא, לא שואל שאלות, נכנס לקשר, שומע מה קורה, מטפל, עושה. שעשו לי מולדת 60, הוא מספר איך הוא הכיר אותי דרך וזה נכון אגב, אני לא באתי לשאול אותו ולא את ספיבק ולא את שום דבר. ואז הם קראו לי כולם לשיחה ואמרו, אתה אחד משלנו, וזה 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 וזה. אמרתי, לא. אני חוזר לגדוד 93. הלכתי לאורי, אמרתי לאורי, מתי אני חוזר לגדוד? הוא אומר לי, נדבר עם חיים. באתי לאורי אחרי יומיים, אמרתי, נו. הוא אומר, חיים אומר, שאם אתה לוקח לי את זוהר, אז תיקח גם אותי מהגדוד, משהו כזה. אז הוא אומר לאורי, מה התשובה הזאת? מקימים גדוד 93, זה גדוד שלי, אני רוצה להיות בין האש של זה. הוא אמר, תשכח מזה. חיים לא ייתן לך לזוז, הוא אמר לי חד משמעית, אתה לא נוגע בזוהר, הוא איתי. ומאז אני איתו, עם הנודניק הזה. אוהב אותו, אבל נודניק. אנחנו הגענו בעצם לסוף של הקרבות. כן. אז כל מיני שאלות שאני שואל את כולם. איך יצאת פעם הראשונה הביתה? ואיך היה הרגשה? יצאנו ב-16-17 לחודש, כי דד אורי הוריד אותנו ללקה, ואז הגעתי הביתה ל-12 שעות. באתי לראות את אשתי היקרה ואת הבת הקטנה שלי, שהיא בינתיים גדלה באיזה עוד שבוע-שבועיים. ובאמת כמה, יש לנו אפילו תמונה מאוד יפה מהביקור הזה.
וכשתבין, הגעתי לפה, גרנו כבר פה. הבית היה קצת שונה, אבל גרנו כבר פה. ואז ב-6 בבוקר דפקו על הדלת, ואמרו, המכונה של הבשר במפעל מקולקלת, אנחנו רוצים שתבוא לתקן אותה. ואז סתם היא אמרה לי, אתה בטוח שאתה הולך? אמרת, תשמעי, אני נותן להם שעה, שעה וחצי, כי כולה היה לי 10 שעות חופשה. אני נוסע, או שאני מסדר את זה או שלא. זה מכונה מרכזית, זה קוטר, מכונה של מי. ונסעתי למפעל לשעה לסדר להם את המכונה, ואני זוכר שפתאום חשבתי, העולם מתהפך לך בשנייה לפה ולשמה, זו הייתה החופשה הראשונה, ואז חזרתי הביתה, ואחר כך באו לאסוף אותי, ועליתי לרמה. רגע, תעצור רגע. ההורים היו בחיים? תראה, ההורים שלי היו בחיים, ההורים שלי, היו להם 2 בנים במלחמה הזאת, ב6 ימים היו להם 3 בנים. היה לי אח שהיה בצנחנים, המחזור של מתן וילנאי וכל החבר'ה האלה, הייתם אחר כך נהרג בתאונת דרכים בסיני, בשנת 70. אחת הסיבות שהשתחררתי מהצבא, אחת הסיבות. והיה להם ילד אחד שהיה בחטיבה 317, חטיבה 80, שהוא היה, הוא הכי הגדול, הוא היום בן 80, בגיל של אורי. היה עם אורי בגרעין נחל, שהלך לרמון. עכשיו 2 ילדים במלחמה. עכשיו אני נכנס לציר אמריקה, ואני רואה זחלם בוער, זחלם של צנחנים בוער עם חור כזה. ואומרים לי, זה זחלם חבלה של הצנחנים, שנפגע פגיעה ישירה, והיו עליו איזה 13 חבר'ה, וכולם הרוגים, ופצועים על יד, וזה, ואי אפשר היה לעבור בציר אמריקה, כי האש של הזחלם שרפה את הפנים, היינו צריכים ממש לרדת מהציר בשביל לעבור שם, ואני יודע שאחי הוא חבלן. הוא מפקד, הוא רס"פ של החוליה, אחר כך היה מ"מ חבלה בתור סמל אפילו. הוא היה סמל, אבל לא היה מ"מ חבלה, סמל, רב סמל. אחר כך הגיע לו מ"מ, ואני יודע שהוא בחטיבה הזאת, ואני סוגר את המדפים, לא חושב על זה. לא חושב על זה בכלל, לא רוצה לחשוב על זה. וממשיך, בדיעבד התברר לי שהוא הגדוד אחד של חטיבה 317, ירד לסיני, את הגדוד של אפרים ברנד, הוא ירד איתו. ויתר הגדודים, זה הגדוד של לישה שלם ושל אבא של עופר חזי שלח, הם היו איתנו. הם היו איתנו, אחר כך לקחו את החרמון, חבר'ה נהדרים. אבל זה הסיפור של החבלנים. אז שנינו היינו מגויסים, ההורים שלי הבינו, לא כך הבינו את המלחמה הזאת, למזלי הרב. שנים אחרי זה אבא שלי, שהוא היה כבר פנסיונר, הוא יצא לסיור ברמה עם ההיסטוריון הזה, יצחקי, והוא סיפר להם על החטיבה של אורי, ושל אורי, ושל אורי, ובא אבא שלי שואל אותי כל השאר, אמרתי, אבא, זו חטיבה שאני הייתי בה. בתוך כל הסיפור הזה נהרג לנו בן דוד, שהיה קמב"ץ של 188, בן אחות של אבא שלי, שהיא הייתה ניצולה היחידה מכל המשפחה אחרי השואה, והוא היה קמב"ץ של בן שוהם, והוא נהרג כמ"פ בכוח של יוסי בן חנן, בתל אל-אחמר, בפריצה למובלעת. אז בחופשה השנייה כבר נסעתי עם תמי להורים שלו, כשהם עוד לא ידעו שהוא נהרג, כי אני גם לא דובר צה"ל ואני לא מודיע נפגעים. ידעתי שהוא איננו, לקחנו את התינוקת בסלקל ונסענו אליהם לטבעון, הם גרים בטבעון. אבא כל הזמן אמר לי, שמע, שרגא היה קצין, לא איזה חייל, מה זה לא יודעים איפה הוא? מה זה לא יודעים איפה הוא? הוא לא קיבל את התשובה שלא יודעים מה קרה, כי לא נתנו לו תשובה, כי לא היה זיהוי של ודאות. בסוף ככה ראיתי שהוא יודע שאני לא מספר לו את האמת, אבל לא יכולתי לספר לו, אני לא סמכות. אז זה היה הקטע המשפחתי. איך הייתה ההתרשמות שלך מהעורף בחופשה הראשונה? מה, היה לך איזו תחושה מיוחדת, זאת אומרת, הרגשת משהו עובר על העורף? קודם כל, גם אני לא הבנתי את הכל בתקופה. אני זוכר שבכלל בתחילת המלחמה הייתה לי תחושה שאנחנו אכלנו אותה. הגזרה הזאת, החטיבה הזאת, ברמת הגולן, אנחנו תפסנו, לא הבנתי שכל הצבא באיזה אירוע נוראי. אני זוכר למשל שעלינו לרמה ביום שני, אז השגריר, ביום ראשון, השגריר ארתור בן נתן היה שגריר ישראל בצרפת או באום, הוא נתן איזה נאום באנגלית,
ואנחנו עוברים על הטנק של אמנון בן נתן שהוא מרוסק, זאת תמונה מפורסמת של הטנק הזה שמרוסק בצומת נפח, ואנחנו יודעים שאמנון כבר נהרג, ואני עם איזה טרנזיסטור כזה עם 4 בטריות, אומר לחבר'ה שארתור בן נתן מדבר, אבל הוא לא יודע שכבר אין לו ילד. כך שהכל היה מבולבל. אני לא ראיתי, בעורף לפי דעתי קיבל את זה מאוד בצורה נכונה. אני לא יודע לגבי כל העורף, אני מדבר על אשתי ועל הילדים ועל המשפחה, יוצא מהכלל. הם לא הבינו גם הכל. אני כל הזמן חשבתי איך אני מספר לתמי שזה נהרג והוא נהרג, וזה חלק מהאנשים הכירה מהשירות הסדיר שלי, ומתחש. איך אני אספר לה שכל כך הרבה אנשים נהרגו? כל הזמן חשבתי לעצמי שזה מקומי, לא חשבתי שכל הצבא, לא ידעתי מה קורה בחטיבה 14 ומה קורה בדרום, ולא בדיוק ראיתי את הכל. אבל העורף לדעתי התנהג ממש יפה, זאת אומרת, מה זה יפה? קיבלו את הדברים, לא הרגשתי בעיה. הסתיימו הקרבות, ואתה היית בגדוד של חיים דנון, קצין חימוש, ובעצם ישבתם ברמת הגולן עד פסח 74. נכון. קצת על התקופה הזאת. אני עוד אחרי פסח, כי חימוש נשאר קצת אחרי החבר'ה. אני עוד אחרי יום עצמאות, עד שבועות כמעט, אחרי. כן. מה השאלה? קצת תספר על התקופה הזאת. תראה, הגדוד היה מאוד מאוד מגובש. החבורה הזאת שאתה מכיר אותה, של הליצנים, של ספיבק, ואני מאוד, אחרי כל הקטעים שהיו לי איתם בהתחלה, מאוד מאוד התחברתי אליהם. זה לא שאני התחברתי אליהם, גם המשפחות שלנו התחברו. פתאום תמי הכירה את רוחלה ואת ריקי ואת דורית, עד היום הם כולם מי שנשאר. יהודה נפטר וריקי נפטרה, אבל רוחלה ותמי הם חברות לכל דבר. זאת אומרת, אנחנו באיזשהו מקום, ובעניין הזה גם לחיים יש חלק, למרות שהוא לפעמים מאוד כזה נראה קשוח לכאורה, הקטע של החברות והמשפחה והחברים זה אצלו ערך מקודש, ואני חושב שהוא נתן את הטון, ואני חושב שיותר מהכל מי שנתנה את הטון זה רוחלה אשתו, שהיא קצת הפשירה אותו במובן החיובי של המילה, וקצת יצרה את האהבה הזה. הגדוד היה מאוד מגובש. נתן לך דוגמה, היו נוסעים לרמה, היו עוברים דרך פה. לפעמים ספיבק היה עושה בלגן ומרגיז את תמי, או את מי אומר, יש לך תמונה של בעלך, תקחי כי לא תראי אותו הרבה זמן. מין בדיחות ספיבקיות כאלה, שהצליחו להפלוס להם להרגיז. בסך הכל, חיבור יוצא מהכלל טוב. עכשיו, אנחנו תפקדנו מאוד מקצועי. הגדוד היה מאוד מקצועי כי קודם כל, כמעט כל האנשים שישבו אצלנו בתפקידי מטה היו חיילים קרביים מקודם. ספיבק היה מפי טנקים כזה או אחר, אבל הוא בא מהטנקים. אמיר בא מהסיור בכלל. אני באתי חצי מהסיור, חצי מזה. זה לא שזה טנקיסט או מדברים, אני זוכר שהיה לנו פעם איזה קטע של מתח בגדוד, והיה לנו שיחה עם המטקים וכל זה. אז אמרתי להם, תרגיעו. המטה פה זה לא חבר'ה שצמחו באפסנאות או משהו. אנחנו כולנו באנו, יודעים מה זה להיות חייל. לא מזמן, פרסמתי איזה פרסום על דוב לבן, אז אליעזר ברילנט כותב לי, לא ידעתי שהיה לך עבר כזה לפני הגדוד, כן. ולכן גם היה לנו פעולת הפקדה מאוד יעילה, היו לנו חבר'ה מאוד מקצועיים. לב ימן שהיה בא לבדוק אצלנו בגדוד, לא היה לו מה לבדוק. הוא היה אומר בעצמו, אין לי מה לבוא לגדוד שלך, אני מכיר שם את הכל. החבר'ה שלנו מתוקתקים, אנחנו בקטע של תחזוקה וזה, ולא, ממש היה מאוד מאוד... תראה, גם חיים היה קפדן מאוד, אבל זה לא רק חיים, היה שם צוות ותפקד באווירה פנטסטית. זאת אומרת, הייתה חגיגה בהרבה מובנים של ביחד. אני יודע שמלחמה והרוגים באבל וחגיגה לא הולך ביחד, אבל כן, הולך. הייתה אווירה טובה. איך היה לך בתקשורת שלך עם הטנקיסטים? הם היו שבורים, לא. הם הבינו מה קרה. תראה, חורין, אני עד היום מאוד מחובר, אני אוהב את הטנקיסטים, אני אוהב את המפקדים שלהם. אני יכול להגיד לך שגם החיילים שלי, הם כמעט אף פעם לא אומרים, תשמע, 2 ב' של זה תקוע. הם אומרים, ספרן תקוע, קרה תקוע, הם הכירו אותם בשמות, הם בכלל לא השתמשו, תמיד היו אומרים, שמע, צריך לעזור לזה.
בריליאנט פה, ההוא שמה, הם דיברו שמות, הם לא דיברו, זה דבר אחד. דבר שני, הטנקיסטים היו, תראה, היה לי אירוע אחד ביום שני, שעליתי על טנק בחטיבה, ואני לא אגיד לך שמות, וישבו שם המ"פ וסמ"ך מ"פ, והמ"פ בכה לשמך, הוא אמר, אני כבר לא יכול יותר. זה נהרג, והוא נהרג, וזה, ואני לא יודע מה קורה, ואני לא יודע מה יהיה מחר, והסמך מרגיע אותו. ואני עליתי לטנק לדבר איתם, ושמעתי אותם מבחוץ, הם היו בתוך הצריח, ונשארתי לשבת לשמוע את השיחה, וירדתי מהטנק, והלכתי ולא דיברתי עם אף אחד. אמרתי, זה יישאר איתי כל החיים, לא מזכיר שמות עד היום. ובבוקר אני שומע בקשר שהאון המ"פ נותן פקודה לכוחות שלו לזוז קדימה, ואז נשברתי, סיפרתי לספי את הסיפור בלי שמות, ואמרתי לו משפט כזה, אם החבר'ה האלה שתתמוד שמעתי אותם מדברים ככה, הבוקר הוא נותן לתחנות שלו פקודה, תנועה וזה וזה וזה, אין כוח שינצח אותנו, אין כוח. ולכן כשאתה אומר לי טנקיסטים, שמע, גם הם היו מחוברים אליי. ברק אומר שחיילים שלו היו אומרים, מתי זוהר מגיע בחניון האלה? אני גם התייחסתי אליהם לכל אחד כאילו ילד שלי. אני אתן לך דוגמה, היה לנו בחור בשם נפתלי, פלוגה א'. הוא בא אומר לי, שמע, כיסא נהג שלי כל הזמן נופל. אני יושב והוא נופל פתאום. עכשיו תשמע, זה לא בדיחה שהכיסא נופל, הבן אדם נלחם עם מתן כזה, הבן אדם יכול מחר להיתקע עם מתן כזה. ואני זוכר את זה, ואנחנו יוצאים מציר אמריקה מהמובלעת, ואני רואה טנק עומד בצד עם פגיעה בצריח. ואני אומר לספי, תעצור, וכבר מהשמש מתחילה לעלות, אני אומר שכל הכוח ימשיך תעצור, ואני יורד, ואני לוקח מפתח, ואני מפרק את הכיסא נהג, ושם אותו אצל הזחלם, ולמחרת בלילה שאני נכנס לתוך הכוח, אני מגיע לטנק של נפתלי, ואני מחליף לו את הכיסא. ואני לא אומר לו כלום. ואתה יודע, התחיל כבר לצאת אור יום, ובכל אופן, ואני לא אומר לו כלום. ולמחרת, אני בא יום אחרי זה, נפתלי פוגש אותי עם בכי. איך היה לך, בתוך כל הבלגן הזה, הכיסא שלי? אמרתי, הכיסא שלך. אתה נלחם מהכיסא הזה. זה התפקיד שלי. כל מה שעשיתי איתם, עם המון אהבה, אני יודע שהם מלחמה ואהבה, לא מילים שמתחברות, אצלי כן. אבל עד היום אני חושב שהם מקסימים בעיניי. זאת אומרת, אני גם רואה, תשמע, זה לא דומה לשום יחידה. לא דומה, אתה רואה את המ"פים של הטנקים, זה אנשים עם צניעות מסוימת, עם שקט מסוים. אני לא רואה את המאצ'ו, אין שם איזה אחד, אבדול ג'אבר, יש לך, אתה יודע, אני רואה את זה ביחידות חי"ר לפעמים, יש כל מיני חבר'ה כאלה שהם מאצ'וים. אין מאצ'וים בשריון. השריון זה שקט, בסוף השקט, האינטליגנציה, אני לא יודע למה הצבא מיום כיפור עד היום לא מצא נכון לשים רמטכ"ל אחד מהשריון, אלא הכל שם זה צנחנים גולני ומטכ"ל, אבל אני חושב שלשריון יש את האופי שלו, אני חושב שדווקא עכשיו הכהנר הנוכחי, גיא חסון, הוא בהחלט מטפל בזה יפה, כי אתמול, ישבתי במסעדה, נכנסו שני קצינים, 188, סגן צעיר, וישבו על ידי, אז אמרתי להם 188, והתחלנו לדבר, והם אומרים שיש היום, שהוא אומר שאני התגייסתי, חבר'ה לא רצו לבוא לשריון, והיום יש עוד, יצרו איזשהו שינוי תדמית, הם לקחו את המשבר הזה ומנפו אותו בהפוך על הפוך, ומגיע לו כבוד בעניין הזה, כי סוף כל סוף נפלו על השכל. אבל הטנקיסטים מקסימים בעיניי, לא השתנה. אני גומר, השתחררתם, איך היה החזרה שלך לאזרחות? מהיר מאוד, היה לי הרבה דברים לעשות, הייתי עסוק. כנראה שלהיות עסוק זה תרופה הכי טובה להכל. שמע, אני השארתי פה מפעל שהקמנו אותו שנה לפני המלחמה. אני בניתי בית, הבית הזה נבנה, נכנסנו אליו חצי שנה לפני המלחמה. המפעל הזה ש7 חודשים לא היינו בו, היה צריך לטפל בו. ואני זוכר שניגשתי לארון בגדים והוצאתי את החולצה של יום כיפור. אני לפני יום כיפור נסעתי למזרע לראות איזה מכונה, והעט שלי והניירות והפתקאות של ערב יום כיפור היו בתוך החולצה, ועם זה נסעתי לעבודה, ובזה נגמר הסיפור. הייתי מאוד עסוק, לא היה לי זמן להתחיל
לתת למחשבות להשתלט עליי. סוג של שריטה, לא יודע, אבל ככה זה היה. הנושא האחרון, השירות במילואים, עד שהשתחררת, הפעילות של העמותה בשימור הזיכרון והמורשת. תראה, העמותה לדעתי עושה עבודה יוצאת מהכלל טובה, היא עובדת לדעתי לשני כיוונים שמפריעים זה את זה. קודם כל, היא באמת מעבירה לשכבות, לנוער, לאנשים את הסיפור של הקרבות, את הדבקות במשימה, את החשיבות של החטיבה, את כל הקטע של הזיכרון ההיסטורי. היא עושה עבודה לא פחות חשובה כלפי אנשים של העמותה. אני מאמין שחלק מהתרפיה, ואני יודע שאף אחד לא אוהב להודות, לא בחולשות ולא בסריטות ולא במחלות, אבל אני אומר את זה, חלק מהדיבור על זה וחלק מהשיחות על זה וחלק מהעיסוק הוא תרפיה שלנו. אנחנו באיזשהו מקום, אם נשתמש במושג שאומר שנתינה מעשירה את הנותן, אז אנחנו נותנים ומעשירים את עצמנו בעניין הזה. אני לא פסיכולוג, זה מקצוע של הבן שלי, אבל אני חושב שזה בהחלט חלק מהעניין, וגם אחת הסיבות שבשנים האחרונות זה קצת יותר התחדד, זה זה סוג של, תראה, אני לפני שבועיים העברתי לאספרגר עם מורשת קרב. והם תמיד בסוף עושים לי זה, עושים איתי תמונה, ותודה רבה, ותודה רבה, ואני אומר להם היום, אתם לא אומרים לי תודה רבה, אני אומר לכם תודה רבה. אמרו לי, מה? אמרתי, אני נהנה מהעבודה איתכם, זה חשוב לי, יותר מה שלכם חשוב לשמוע אותי. ואני לא אמרתי את זה סתם בשביל הטריק, בשביל להיות איזה חכמולוג, אני באמת חושב ככה. אז העמותה בעצם היא ווין ווין, היא ווין לכיוון אחר שמעבירים להם את המסורת, והיא ווין לקבל אנשים שאני חושב שזה סוג של התמודדות. יותר קל לנו לדבר עם זה מאשר לסגור את זה בקופסות. כל אחד עם המכניזם שלו. אני זוכר שנסעתי לרמת הגולן ובאוטו מאחורי ישבו וגמן והבן שלי. הבן שלי הוא איש סיירת מטכ"ל, הוא פסיכולוג קליני, הוא כבר בגיל 45, עוד 44, והוא מאוד מקצועי. והם דיברו על הלם קרב ודברים כאלה. באיזה שלב הוא אומר לו, תשמע, אנשים עוברים משהו מסוים, סוגרים אותו בקופסה, שמים אותה פה. ויש כאלה שהקופסה מאיזושהי סיבה נפתחת להם. וכשהיא נפתחת להם, פתאום אתה רואה בן אדם בגיל 50-60, פתאום מתחיל לחזור לכל המחוזות האלה, ויש כאלה שמצליחים לשמור על הקופסה סגורה. אנחנו פותחים את הקופסה, אבל בצורה מבוקרת, בלאט לאט, במורשת קרב, בשיחות, בחברותה. אנחנו פותחים את הקופסה, אנחנו משחררים אותה, מבוקר. היא לא מתפוצץ לנו פתאום בבטן. זה הסימבוליות שאני יכול לתת לעניין הזה. לכן אני גם חושב שזה מה שאתם עושים בעמותה, אתם עושים יותר ממני, ומה שאתה עושה עכשיו זה הרבה יותר חשוב מה שזה נראה לך כרגע, עם הזמן עוד תראה את זה. זה לא סתם טעמים רק עוד מלאכת קודש, כי זה באמת סוג מסוים. זה חשוב, זה עובד לכל הכיוונים. באיזה גיל השתחררת ממילואים? אני לא השתחררתי עד היום, לא שחררו אותי רשמית, יש לי עוד תעודת קצין. אתה עברת על המפחד. אבל מנטליות לא השתחררנו אף פעם. לא יעזור. עברתי למפחד, היינו בלבנון, אני חושב שב-90 משהו כמו 95, 90 לקראת, לפני שנת 2000 בכל מקרה, משהו כבר 20 שנה בטח. כשכבר היינו במרכבה 3. היינו במרכבה 3, לא, כן, מרכבה 3, כן. עברתי לחטיבה, בתור עוזר קצין חימוש חטיבה, הרבה תרגילים לא עשינו, בעיקר היינו עושים בקרות לגדודים אחרים, עשיתי עם זולי כמה פעמים. ידידנו היקר שמאוד חסר לי, שהיה מאוד מחובר אליי גם בבן אדם שבו וגם טכנית. תראה, כשאני מדקה על הצבא, היה לי צבא מרתק, כי אם הייתי צריך לבחור צבא שהוא גם טכני, הוא גם קרבי, הוא גם להיות בשפיץ של השפיץ, הוא גם להיות בשפיץ המקצועי טכנולוגי, גם להתחכך עם כל מה שקורה מקדימה, אז לא הייתי יכול לבחור צבא אחר. אין הרבה קציני חימוש שהיה להם צבא כמו שלי, כי בדרך כלל לא שהוא קצין חימוש או שהוא לוחם. אני יצא לי למזלי הרב, גם בגלל האופי שלי וגם בגלל שהיו לי הזדמנויות כאלה, לחבר את הכל ביחד.
ובאמת היה לי צבא מרתק, תשמע, אני גם חושב שהוא שינה בי הרבה דברים. אני פגשתי אנשים כמו שלמה אברהם, שהוא שינה בי המון דברים, כי שלמה אברהם נתן לי המון כוח להאמין בעצמי. הוא איש לא פשוט, מורכב ומשוגע לא קטן. הוא מאנשי אריק שרון, הוא היה חטייר בשבילי, אנחנו בני 22, הוא היה בן 40 ומשהו. ויצא לי לפגוש אחרי את יואל גורודי, שנתן לי להתחבר למשפחה, כמו שאומרים. ובאמת, היה לי, אם אני מסתכל על הצבא הסדיר, הוא היה צבא מרתק, ואם אני מסתכל על מילואים, יש לי משפחה מהמילואים. עוד משפחה, חד משמעית. הצבא כגוף, לא מדבר על כל העצב והאובדן, אבל בסך הכל, בהחלט חלק ממני. זה חסר לנו. מה לעשות?